שלום לכולם, מה שלומכם? ברוכים הבאים לסרטון חדש בערוץ יוטיוב של קומיקון. הפעם אנחנו עושים משהו קצת שונה, פעם ראשונה שאנחנו עושים את זה. נמצא איתי פה רשף מסינמהוליק שתכף יציג את עצמו, ובעצם אנחנו נעשה פה מין שיחה, דיון על חולית חלק 2 עם ספוילרים, כן, דיון נורא מצחיק. וזה יהיה עם ספוילרים, אנחנו פשוט ננסה כזה לספר את התחושות שלנו על הסרט, מה אנחנו חושבים עליו, קצת יותר מ-24 שעות אחרי שראינו אותו, יותר כמו שבועיים אחרי שראינו אותו, וננסה בעצם לבקר אותו ולנתח אותו לעומק עם ספוילרים מכל הכיוונים, להבדיל מהביקורת שעשינו לא מזמן. אותי אתם כבר מכירים, אתם ראיתם אותי, אני מקווה לפחות באיזה סרטון אחד או שניים, וגם את עידו, שנמצא ממש מאחורינו ואתם לא רואים אותו בפריים. ושלום רשף, אתה מוזמן להציג את עצמך. אהלן, אז אני רשף, מנהל את סינמהוליק כבר 7 שנים כמעט. ועוד לפני זה בכל מיני דפים אחרים, בטרום סושיאל מדיה כזה. ניהלתי בתי קולנוע, והייתי מקרין, וספריות וידאו, כשזה עוד היה דבר. הישג יפה, הישג יפה. הישגים יפים. הישג יפה, אני זקן, תודה. טוב, אז כמו שאמרנו, אנחנו הולכים לדבר על חולית חלק שני, עם ספוילרים מכל הכיוונים, אז כזה, אם לא ראיתם את הסרט, אז קודם כל תעצרו, לכו לראות, ותחזרו. כן, תחזרו. אני חושב שלא משנה כמה הדיון הזה ימשיך ויתקדם, אנחנו נדבר על זה עוד הרבה פה, אבל זה סרט שאנחנו מאוד ממליצים לכם לראות, לא משנה מי אהב אותו יותר מאיתנו, אז תעצרו, תראו, תעשו פליי, אנחנו מבטיחים שנהיה פה גם שתחזרו. אלא אם כן יקרה משהו ביוטיוב, ואז העולם מסתיים, as we know it. אבל בכל מקרה, תראו את הסרט לפני שאתם באים לפה. עכשיו, דיברתי עם רשף כזה קצת אופלן לפני שהתחלנו לצלם, והוא אמר שיש לנו נקודת פתיחה יחסית מעניינת את הדיון הזה, אז תעשה זה. אני לא יודע אם מעניינת, אבל אני חושב שצריך מאוד להעריך את העניין שחלק 2 לא מבזבז את הזמן עם הצגות, ואתה ליטרלי נכנס לסרט בדיוק בנקודה שהראשון הסתיים, כאילו 2 דקות אחר כך. כן, משהו כזה. הוא לא מבזבז את הזמן בלהיות נחמד לצופים, ולהסביר לו מה קרה קודם, לא, פשוט אתה ישר נכנס לתוך העולם, כאילו לא היית כאן 3 שנים, והופ, חזרנו. נכון. מצד אחד אני מאוד מסכים איתך, זה משהו שכאילו מאוד אהבתי, נורא כזה, לפני שראיתי את הסרט הזה, הייתי כזה מעניין איך הם יציגו את העולם עוד פעם, והם יעשו ריקאפ וזה, וכאילו סתם בשביל התחושה הטובה שלי, ראיתי את הסרט הראשון. גם. איזה יומיים קודם, ראיתי אותו או כמה ימים קודם, אני לא זוכר כבר, ואני ממש שמח שעשיתי את זה, כי אחרת הייתי ממש מבולבל, כאילו עוד יותר מבולבל ממה שיצאתי מהסרט בימים הראשונים, בפעם הראשונה, וכן, אני חושב שזה בסופו של דבר משהו שבהתחלה לא כל כך אהבתי, אבל ככל שחשבתי עליו יותר, אני חושב שזה בהחלט נקודה טובה, כי יש המון סיפור לספר, ואנחנו נגיע ללמה, איך, כמה ולמה, ואני באמת חושב שהעובדה שהוא לא בזבז כל כך הרבה זמן בלעשות את זה, זה מדהים. זה מדהים גם מכמה סיבות. זה מדהים כי אתה לא רואה הרבה קולנוענים והרבה סטודיואים בכלל לא מתנחמדים אל הצופים שלהם, בלעשות להם את הנחיתה הרכה הזאת חזרה לתוך העולם, לא, הם לא בזבזו, הם יצאו מנקודת הנחה שאתה ראית את החלק הראשון, בין אם זה לפני 3 שנים, ובין אם זה לפני יומיים, ראית אותו, בום, אתה מוכן. כן, יש כזה כמה דקות כזה, ברמת 2 דקות של כזה, היא מקליטה לעצמה, אני שיחה שמשכחתי את השם שלה. פלורנס פיו. כן, פלורנס פיו, כן, שכחתי את השם של הדמות שלה, אבל שם שהיא כאילו מקליטה לעצמה כזה. אבל גם זה, אחרי האינטרו של משהו כמו 10 דקות, רבע שעה, שאתה בערקיס. זאת אומרת, אין לך ריקאפ, ואין לך, אתה יודע, לפעמים עושים את זה, הרבה מקרים, אתה רואה אולפנים או סרטים שעושים את זה כאילו ויזואלית, נגיד, הכותרות פתיחה מראות לך אולי חלק מהדמויות, ואתה יודע, עושים את זה הרבה, נגיד, במרוול, לצורך העניין, שמראים לך קטעים, כאילו, בוויז'ואלס של הפתיחה, מראים לך כאילו בפרקים הקודמים כזה. אז זה מכניקה שאפשר לעשות אותה בהמון דברים. העובדה שהם לא בזבזו על זה את הזמן בכלל, גורמת לי מאוד להעריך כאילו את וילנב, ונגיע לכמה אני מעריך אותו עוד מעט, אבל זה באמת, זה ביצים צריך בשביל כזה דבר. לקחת את הצופה, לזרוק אותו פנימה. אני גם חושב שזה עבד. כאילו,
שוב, הסרט הזה, אנחנו נדבר על זה הרבה, הוא לא לצופה הממוצע. לא. כן? צופה שסתם רוצה לראות סרט אקשן ולהעביר את הזמן שלו. יצא מפה מאוכזב, ללא ספק. כן, יש אקשן, והוא אקשן מעולה, ואנחנו נגיע לדבר עליו, אבל זה לא המהות של הסרט בשום צורה. זה גם לא המהות של הספר. זאת אומרת, עוד שוב, לא יודע. לא. אני אומר, כאילו, אנחנו לא נדבר פה כל כך הרבה על השוואות בין הספר לסרט. אני גם לא קראתי את הספר, אז אני לא יכול להגיד. אני קראתי אותו אולי פעמיים בחיים שלי, כשהפעם האחרונה הייתה לפני איזה 15 שנה. אני by no means מומחה, ויודע לצטט את בדף 117 בפסקה השנייה, פול אומר ככה, וזה שווילנוב חתך את זה החוצה, זה מאוד חמור. לא, זה לא יהיה. כן, אני פשוט חושב כמו שאמרת, ההתחלה הזאת היא מאוד טובה, היא מאוד מכניסה את הצופה כזה לתוך העלילה, ויש הרבה עלילה, אז כזה, הכניסה המאוד חדה וחזקה הזאת עוזרת לצופה להבין שכזה, הוא מאוד צריך להתרכז ולהבין פה את מה שקורה בעלילה, וכזה משדר לך די מההתחלה כזה אם באת להסתכל... אנחנו פה, בוא נחגור, וכאילו, זהו, יוצאים. שאם כזה אתה מסתכל, זה לא סרט שאתה בא מסתכל בטלפון פעם, זה סרט שצריך להיות כאילו ב-200% מהמוח שלך מרוכז עליו. ואם כן, לי ולך יהיה פה המון בעיות אם אתה מסתכל לטלפון באמצע הסרט הזה. לא, אבל אתה יודע, אני מדבר על צופים... צופים ממוצעים. צופים ממוצעים שכזה... אז אנחנו שנינו נוציא את הצופה הממוצע הזה מהאולם. בצעקות. קלות. כן, קלות, אבל נוציא אותו. אז בעצם, כמו שאמרת, יש את ההתחלה הזאת, ולפני שניגש שנייה בעלילה, אני חושב שאני מאוד רוצה לשים על השולחן שני דברים שאני חושב שאני ואתה נסכים עליהם די כזה בקלות, זה כל האספקטים הטכניים של הסרט הזה, הם כאילו 10 מ-10. אין בכלל מה לדבר עליהם, כאילו מרוב שהם... למה אתה ממעיט בערכם? מה זה 10 מ-10? אתה אומר שהם רק מושלמים? לא, הם יותר כאילו זה כל האספקט שהוא לא העלילה והמבנה של הסיפור, הוא משחק, בימוי, ויזואליות, צילום. זה הכל... תשמע, אני אומר כאילו, על המשחק ועל הפייסינג, קוראים לזה באנגלית, של הסרט. קצב. הקצב שלו, אפשר להתווכח. אני מוכן לקבל ויכוחים לגבי זה שמי שלא אוהב את טימותי שלמה, או את זנדיה, או מי שלא יהיה, או שלא אוהב את התפקיד של כריסטופר ווקן, כי הוא לא יודע מה כריסטופר ווקן עשה בקריירה שלו. אני מוכן לשמוע דיונים על הדברים האלה. אם אתה תבוא ותגיד לי שכל האספקטים הטכניים של הסרט הזה הם לא טובים, שמשהו מהם לא טוב, אני יודע שאתה פשוט לא מבין שיט בקולנוע. כן, כן, אני מאוד מסכים איתך. זה פשוט סרט כשאתה מסתכל עליו מבחינה טכנית בלבד, כי דברים שאפשר למדוד באמת מספרית, אתה יודע, בסופו של דבר, הנאה מסיפור, חיבור כן. הדמויות זה תחושה מאוד אישית. נכון. אבל אספקטים טכניים שאפשר באמת למדוד אותם, הם פשוט באמת, בין הדברים, האספקטים הטכניים הכי טובים שראיתי בסרטים, אולי הכי טוב שראיתי אי פעם. לא רוצה להגיד הכי טוב, כי יכול להיות שאחרי זה אני אזכר באיזה משהו, אבל... לא, יש שם דברים, תראה, אני חושב שכתבתי את זה בביקורת שכתבנו בסינמהוליק, ובביקורת שאני כתבתי למעריב, שלראות את הסרט הזה, וזה לראות כאילו את גרג פרייזר, הצלם, זה פשוט, זה מדהים, הדברים השוטים שהוא מייצר שם, סתם דוגמה, יש שוט אחד של החללית של הקיסר, כשהיא מגיעה לאראקיס, יש איזה שוט כאילו התחתית של הספינה היא מזכוכית או משהו כזה, ואז היא עפה מעל העיר הראשית של אראקיס, והעיר משתקפת בתחתית של הספינה, והיא נעה תוך כדי תנועה, משהו פשוט, כזה פשוט, והרמה של הפרטים, ושוטים של דיונות, וקלוזאפים של אנשים. זה מדהים כמה יכול לראות יפה. זהו, אתה אומר, כאילו... זה חול בסופו של דבר, אני יכול לנסוע שעה ולראות את זה מדבר יהודה, וזה עדיין החול הכי יפה שראיתי. למה אתה מרחיק? אתה תלך לדיונות של ראשון, אתה יודע, כאילו, אתה לא צריך... חול, יאי, הגענו לאראקיס. כן, אבל זה באמת... זה נראה... מאמן. עכשיו, יותר מזה, אני אומר, כאילו, זה מגיע למצב שאתה אומר, אני לא יודע אם זה CGI או לא. נכון. טוב, התולעת קל לך להגיד. אוקיי, התולעת בסדר, אתה לא יכול שהם בגודל של 3 בניינים, אתה אומר כאילו, אוקיי, סבבה, זה CGI. אבל זה CGI כל כך טוב, שאם לא היית יודע שזה CGI... לא היית יכול להכניס. אם תולעי חול ענקיות היו דבר שקיים בעולם שלנו, ככה הם נראים. אתה לא היית יודע להגיד שזאת לא אמיתית. נכון, אני מסכים איתך ב100%. והאפקטים, והצילום, והכל נעשה בכזאת שלמות, שסרטים שעלו כפול מזה לא הצליחו להשיג באפקטים שלהם. זה גם, אני חושב שזה בא נורא לידי בימוי לידי ביטוי, בכל מיני רעיונות ודברים
שיוצרים והשחקנים דיברו, נגיד למשל, כל הסצנה שם שפול רוכב על התולעת סבא הזאת, הם צילמו את זה במשך 3 חודשים. כן. כשאתה רואה את זה, אתה מבין למה. כן, בסופו של דבר זה סיקוונס של כמה. אני מגזים, 10 דקות, רבע שעה, משהו... אפילו לא. אפילו לא, אבל אני מגזים. זה כולל השיחה של סטילגר עם פול לפני, וההכנה לתולעת, וההגעה של התולעת. הרכיבה עצמה היא 2 דקות בלחץ. כן, משהו כזה. וזה פשוט סיקוונס מטורף. אני לא רוצה להגיד שהוא הכי יפה בסרט, כי כל הזמן... לא, הוא לא. אבל אני מבין למה עבדו עליו. אבל זאת הפעם הראשונה בסרט, אני חושב, שיש לך את הרגע הזה של... כן, זה מטורף. זה באמת מטורף. ככה. כן. זה באמת הפעם הראשונה שהליסט שלי מאוד נשמטה. היא חזרה למקום בערך 2.5 אחר כך. משהו כזה. זה באמת שוט יפהפה, וגם אני רוצה לציין שאומנם רוב הסרט מתרחש באראקיס, אבל יש, לא יודע, מצטבר חצי שעה של הסרט שמתרחשת בכוכבים ובסביבות אחרות, או אפילו גם בתוך אראקיס, בניינים נקרא זה ככה, לא במדבר, וגם שם כאילו הבימוי מהמם, בסיט שטאבר, בכוכב של ההרקננס, לא יודע. הכוכב של הארקננס זה טופיק אחר לגמרי לשיחה, אני לא יודע כאילו ששם לב לזה, אני שמתי לב לזה רק בצפייה השנייה שלי. אני צפיתי רק פעם אחת בינתיים. הכל בסדר, לא, we won't hold it against you, עדיין. יש את השוטים של הרקונן אחרי החגיגה של פייד ראוטה בזירה. אחרי כאילו הקרב כזה. אחרי הקרב, יש את השוטים של הזיקוקים בשמיים. וזה כמו מבחני רורשך כאלה, הכל בשחור לבן. ויותר מזה, רק בצפייה השנייה אני הבנתי למה זה נראה לי כל כך מוכר. כי הזיקוקים האלה נראים בדיוק כמו היצורים ב-Arrival. אני מודה שלא ראיתי עדיין Arrival. אז אנחנו נסיים את ההקלטה פה, ולרז יש שיעורי בית, מה שנקרא. שיעורי בית ארוכים. כן, כי זה משהו כזה עם טנטקלס כאלה, והכל בשחור לבן, כל החלטות העיצוביות שם. אתה יודע, אתה אומר, מה זה שלמות כשאתה מדבר על סרט? זה כביכול שאלה נפרדת, אבל אם אנחנו מדברים על זה פה, על כמה שהסרט הזה שלם, אז שלמות מבחינתי בסרט, זה סרט שאתה צריך להתאמץ למצוא בו פגמים. נכון, אני מסכים. ואתה ממש צריך לעבוד קשה בשביל למצוא פה פגמים בסרט הזה. בפן הוויזואלי. בסדר, נדבר על פנים אחרים שאפשר אולי לדון עליהם, אבל... לגמרי. בפן הטכני של הסרט אין שום דבר שאתה באמת צריך ממש לשבת ולהתאמץ חזק כדי להגיד, הפריים הזה, וגם אז אני אגיד שאתה קטנוני כנראה. אתה מאוד קטנוני, ויש אנשים כאלה, לא חסר. רובנו פתחנו את פייסבוק או אקס, טוויטר, איך שלא קוראים לזה היום. וזה מאוד מרשים, ואני חושב בכללי שכאילו, לא משנה כמה אנחנו נדבר עוד על העלילה ועל הפייסינג ועל הרבה דברים, אני חושב שעצם זה שכאילו, שני דברים. אחד, שעצם הוויזואליות עצמה מצדיקה ללכת לראות את הסרט בקולנוע. מבחינתי שכאילו... 1,000,000%. וגם היה רעיון, אנחנו נדבר על זה אחר כך, על החלק שלא אהבתי ברעיון הזה, אבל הרעיון של דניס וילנוב, שאני לא זוכר כבר לאיפה, שהוא אמר כזה... דני, אני מצטער. שהוא אמר כזה שהוא מאוד מאמין בקולנוע, בעיקר בוויזואליות ובמשחק, ופחות בתסריט ועלילה. משהו כזה, אני לא זוכר בדיוק תמיד, אבל זה... זה בסדר, אני לא... לא, זה מאוד ניכר בסרט הזה, זה מה שאני רוצה להגיד. הלב שלו בסופו של דבר זה לא, כאילו למרות שזה סיפור מטורף, אבל הלב שלו זה לא העלילה והתסריט והפייסינג, זה הוויזואליות. תבוא לראות בשביל לראות כאילו סרט שיעיף לך את המוח. אני לא יודע עד כמה אני מסכים עם זה, אני מסכים עם זה שיש מה להיאמר בזכות זה שהסרט מבוצע טכנית יותר טוב ממה שהוא מבוצע עלילתית. אפשר להגיד את זה. אני לא יודע אם זה הלב, כי אני מסתכל, אם אתה לוקח את הסרט הראשון והשני, וכנראה השלישי, למרות שזה עדיין אישור רשמי, אבל אם אנחנו מדברים בסוף שבוע גלובלי ראשון של $182 מיליון, אז יהיה שלישי. גם מנכ"ל ליונסגייט אמר, ואל זימר אמר, ודני וילנוב כתב, הם כולם... אז יהיה שלישי. אני חושב שאם... אתה פה כן טיפה מסתמך על הספרים, ואתה מסתמך על מה שהיה בחלק הראשון והשני, אתה לא יכול להגיד שאין בהם עלילה טובה. סיפור טוב. סיפור טוב, ולכן אני אומר שכאילו, החלק השני
הוא יותר מודגש טכנית, בגלל שזה הצורך של החלק הזה. כי זאת גם התלונה הרווחת ביותר על החלק הראשון הייתה, שהוא היה ארוך מדי ונטול אקשן, נטול פעולה, הוא מאוד מרגיש כמו אקספוזיציה אחת גדולה, שכזה, מתחיל המערכה השנייה או משהו כזה, ונגמר הסרט. בדיוק. ופה, זה הנקודת המשך הטבעית. פה מתחיל האקשן, פה אתה רואה את השינוי של פול, אתה רואה את השינוי של ג'סיקה, אתה רואה את השינויים של הדמויות האלה, והאקשן מתחיל, אתה יודע, הוא נבנה אקספוננציאלית כזה, כאילו, טק, כאילו יש הבלחת אקשן ב5 דקות הראשונות, ואז יש את הקטע עם התולעת אחרי זה 20 דקות, ואז עוד קטע, ואז הדו-קרב של פייד ראוטה, ואז המערכה האחרונה, כל 45 דקות האחרונות, כן. מאז שהוא שותה את מי החיים האלה. בדיוק, וזה כביכול מה שהיה חסר בחלק הראשון. אני מסכים איתך. ופה אתה אומר, כאילו, אוקיי, הם עלו מדרגה טכנית, כי זה מה שהיה... נכון. זאת הייתה הדרישה הסיפורית מהחלק הזה, להיות יותר מלא אקשן. והשלישי, וואלה, נראה מה יהיה בשלישי. אני לא יודע, אני באמת לא יודע, כאילו אני יכול לנחש לאן זה הולך. יש לך זמן, כן. יש לך זמן. אני גם מקווה לקרוא את הספרים עד אז. אבל באמת אני חושב שראוי לציין שכאילו, בסופו של דבר הרגשתי שהרבה מהמגרעות של הסרט הראשון נמצאות גם בסרט השני בחלקים מסוימים. בעיקר בהתחלה ובאמצע, כאילו ברגע שהוא נסע לדרום, נקרא לזה ככה, אז הסרט מתחיל לתפוס קצב באמת הרבה יותר גבוה ומהיר, וגם השינוי טיפה הרגיש לי חד מדי, אבל בסופו של דבר, אתה יודע, כשאתה רואה את הסרט פעם ראשונה, ואתה כזה נורא, גם מבחינה שיווקית וגם מבחינת הסרט הראשון, ודברים שאתה שומע ברעיונות כאלה, אומרים לך, זה עומד להיות המערכה השנייה, כאילו המערכה השלישית בעיקר שלה, שכל האקספוזיציה, הכל עומד להתנקס לי פה, אז אתה כאילו, אני באתי במוד של כזה, מהדקה הראשונה עומד להיות לי פה... אקשן מטורף, נונסטופ, זה לא. וכאילו נורא חיכיתי לזה. כן, אוקיי, הבניית עולם מטורפת, אני מאוד אוהב לראות את הסיפורים, את הקווי העלילה והקפיצות ביניהם, אבל אני רוצה שדברים יתכנסו, אני רוצה שתהליכים ייסגרו. אני נורא רציתי לקבל קלוז'ר בסרט הזה, וקיבלתי אותו בסוף, אבל... חלק, נכון, קודם כל מאוד חלקי, לגמרי בסדר, יש עוד סיפור לספר, זה בסדר גמור, אבל נורא הרגיש לי כזה, ובגלל זה גם הקלטתי את זה בביקורת הראשונה כאילו הראשונית שלי, זה פשוט מאוד ראשוניות שיצאו לי, כך ישבתי ואיבדתי אותן, וראיתי עוד ביקורות של אנשים ועוד דברים, וקראתי גם את שלך נגיד, ושמעתי עוד ביקורות של אנשים וכל מיני כאלה, והבנתי כאילו, והקלתי את הסרט קצת יותר ממה שחשבתי, אבל כזה בהתחלה יצאתי והייתי כזה בתחושות נורא מעורבות, כי מצד אחד כן יש קווי עלילה שנסגרים, וכשהם נסגרים הם כאילו מטורפים. הקרב של פול ופייד ראוטה, וכל המערכה האחרונה בגדול, וכל הסיפור שלו ימי החיים, ואיך הוא נהיה המשיח הפנאטי הזה, והופך את זה למלחמת דת, ונדבר שם במפגש של כל כהנים, כן, כהנים, ברח לי השם שלהם בדרום. דררים? פרמנס, כן. פרמנס. זה מטורף, אבל פשוט נורא רציתי עוד מזה. רציתי עוד כאלה בסרט, וכאילו בפועל קיבלתי, המינון שם הרגיש לי טיפה לא מדויק. תראה, השמועה אומרת שיש יותר משעה וחצי של סרט על הרצפת החדר העריכה. אבל בסופו של דבר, כמו שבדיוק השבוע, וואי, ברח לי השם של השחקן הזה, ממש שהתפקיד שלו נחתך כולו. תפקיד של טים בלייק נלסון. טים בלייק נלסון אמר שהתפקיד שלו כולו נשאר על הרצפה של חדר העריכה, והלב שלו נשבר, אבל הוא מבין למה. עכשיו, עם שחקן שיש לו פאקינג 30 שנה ניסיון בהוליווד, ושיחק בסרטים של הגדולים והטובים מכולם, אומר לך, אוקיי, זה מבאס, אבל אני מבין למה נשארתי על הרצפה, אחרי שהוא ראה את הסרט, אז מי אנחנו שנתווכח עם הדבר הזה? אבל בפועל, אני מרגיש לי שאם... א' כל בגלל זה אני חושב שכשאני אראה אותו בצפייה השנייה, אני מאוד מקווה שזה יהיה השבוע, ואם לא אז שבוע הבא אני אוהב אותו הרבה יותר. וגם מרגיש לי שפשוט אם הייתי בא עם הציפיות יותר מוכן לזה שעומדת להיות לי עוד שעתיים של בניית עולם, ואז אחר כך 45 דקות של פחות בניית עולם ויותר סגירה של קווי העלילה, הייתי בא ומקבל את זה יותר בסדר. שוב, זה לא שלא נהניתי מהסרט, וכמו שאמרתי בהתחלה, אני ממליץ מאוד לראות אותו, בסרט כנראה הכי טוב לראות בקולנוע כרגע, בחודשים הקרובים, כן, כנראה לפחות עד יולי. עם כל הכבוד לגרפילד. כן. כשיצא דדפול יהיה על מה לדבר. כן. שזה כיף מסוג אחר לגמרי, אבל זה עדיין לא, אתה יודע, עם כל הכבוד והרצון שלי לדדפול ולריין רנולדס וליו ג'קמן ולכל ההיסטוריה הזאת, ולמה שהדבר הזה יכול לעשות ל-MCU, אני לא מצפה מדדפול
למה שאני מצפה מחולית. בסדר, זה שני סרטים, כאילו, זה כמו שאתה מצפה, בסופו של דבר, כמו שאתה מצפה מדדפול, מה שאתה מצפה מאופנהיימר, לצורך העניין. זה אותו סטייל, בסופו של דבר. וזה הגיוני, בסדר, אבל בסופו של דבר, אם תשאל אותי מאיזה סרט אני הכי ייהנה השנה, זה כבר עניין אחר. סבבה, הנאה באה בצורות רבות, מה שנקרא. ואני לא חושב אתה יודע מה, אוקיי, בואו נעשה ספתח לדברים שכן אפשר לדבר עליהם, לדון עליהם, ולהכניס יותר עניין אישי של העדפות. אני חושב שאין מקום יותר הגיוני להתחיל מאשר מהמשחק. אוקיי. כי זאת התלונה האחת שאני כן שומע ברחבי האינטרנט באופן די אוניברסלי מהאנשים שכן בוחרים להתלונן על זה, שהם לא קונים את שלמה בתור דמות חזקה, שהשינוי שלו היה חד מדי אולי. השינוי שלו זה לא בהכרח המשחק, כן? זה יותר מעניין של פייסינג של הילדה, לא, אבל זה גם שינוי של הדמות. השינוי שהדמות עוברת הוא כאילו חד מדי. עכשיו, זה קו מאוד דק ללכת עליו, כי אתה אומר, אוקיי, אם אני אראה עוד איזה סצנה או שניים של פיתוח של השינוי הזה, מפול הנסיך המוגן והחסוי, זה שבעד כולם, באיזה שבעד כולם, ולא רוצה להרוג ולא רוצה זה, לזה שבסוף המערכה השלישית מוביל פה התחלה של, סליחה על המילה הזאת, אבל היא בלתי נמנעת, ג'יהאד. כן. אתה אומר, אוקיי, איך זה קרה? איך הגענו מא' לב'? בואו תנו לי קצת יותר רקע. אוקיי, אתה רוצה סרט של 3.5 שעות? לא! כאילו, בוא. אנחנו נגיע לזה גם עוד בנקודות אחרות, אבל בגלל זה אני חושב שהתלונה היחידה, כל התלונות שלי, נקרא לזה ככה, במרכאות מהסרט הזה, מסתכמות בזה שהוא בעיקר מרגיש, כאילו הוא מרגיש שהוא יכול לעבוד יותר טוב כסדרת טלוויזיה. כי פשוט יש כל כך הרבה עולם. אין ספק, אבל אז אין לו שוק. לסדרות טלוויזיה יש פחות שוק, לא משנה איך אתה חותך את זה. בואו, אני לגמרי מסכים עם זה. פשוט אני חושב, ובגלל זה אני אומר, אם אני הייתי צריך לעשות סרט על חולית, לא בטוח שהייתי מצליח לעשות יותר טוב, כנראה שלא הייתי מצליח לעשות יותר טוב. אני אגיד את זה ככה. אני לא בטוח שמישהו אי פעם, עזוב, לא, אני גם ככה של פעמים אחרים, כמו כריסטופר נולן למשל, אני לא בטוח שהוא צריך לעשות חולית יותר טוב. ואני פשוט חושב שזה לא הבעיה בבמאי או באנשים שלקחו ויצרים באנשים, אלא פשוט בעניין של הפורמט. כי אם אתה עכשיו מקדיש איזו סדרת טלוויזיה ארוכה, נגיד כזה, תהפוך אותה לסטייל משחקי הכס, ונגיד, הנה, עכשיו אמורה לצאת סדרה לבנות גשרית במקס במשך השנה. נכון. וזה נגיד משהו שסופר מעניין אותי. גם מאוד סיבות שניגע בהמשך, אבל אני פשוט חושב שיהיה יותר זמן להבין ולהתקשר. בוודאי. אני אתן לך דוגמה אחרת, טיפה מחוץ לעולם הזה. בדיוק שבוע שעבר עלתה סדרה בשם שוגן. להולו, משודרת בארץ בדיסני פלוס, אם אני לא טועה. יצא לי, במסגרת התפקיד, יצא לי כבר לראות את כל העונה הראשונה. זהו, אז אני גם קיבלתי את כל הפרקים של העונה הראשונה. עכשיו, אני יכול להגיד, אחרי שראיתי את העונה הראשונה, שמבחינת הבניית עולם שהם עשו בשוגן, והבניית עולם שהם עשו בחולית, זה באותם משקולת, זה אותו, כי הם עכשיו, ואני מבין את הנקודה שאתה אומר, שיש לך יותר זמן, וזה נכון, כי בשוגן אתה מרגיש, יש לך יותר זמן לדמויות, לסיפורי רקע שלהם, לדברים שאתה לעולם לא תכניס בסרט, כי פשוט אין לך פאקינג זמן. נכון, סרט הוא מאוד... הוא אמור להיות כזה. הוא אמור לספק חוויה חד פעמית, לא מתמשכת. סדרה מאוד אמורה להתמשך. אני לא ראיתי את כל הפרקים של שוגן, כי... זמן. זה בעיקר זמן, וכשראיתי את שני הפרקים, כאילו, לפני שהם יצאו ראשונים, וכזה, הרגיש לי שאני נורא צריך להתרכז ביפנית וזה, ומתחילה באנגלית וזה, ופשוט לא היה לי כוח לזה באותה תקופה, אז כזה אמרתי, אני אשים את זה בצד כרגע, ואני כאילו לגמרי מבין את מה שאתה אומר, אבל נגיד, פשוט הרגיש לי, אני אגדיר את זה, שלקחו עונה שלמה של משחק הכס, ועשו ממנה סרט. זה פחות או יותר הקבלה שאני יכול לעשות דברים שכן ראיתי. חשוב להגיד, לפני עונה 5. כן, בסדר, לפני עונה 5. למרות שגם אחרי עונה 5 יש כמה דברים בודדים שהם בסדר. ופשוט, בגלל זה הסרט סובל מהרבה מהמגרעות שהוא עובר, וכאילו לפעמים גם, אתה יודע, כל מיני רקע וזה ועניינים, זה גם עניין רקע של, כאילו, בניית עולם. מצד אחד יש המון בניית עולם, אבל נגיד, הפצצות אטום של האוס אטרליאס, אני לא זוכר שהזכירו את זה באיזשהו מקום לפני, בכלל. לא. זרקו את זה עליך, וכאילו, מצד אחד אמרתי כזה, אוקיי, אני לא מבין מאיפה זה בא, ומצד שני השתמשו בזה בצורה מספיק בסדר, זה לא היה כאילו ה-ultimate weapon, כאילו זה נתן להם יתרון מאוד גדול, וזה בסדר גמור, אבל זה לא היה ה-ultimate weapon שאני אגיד, אוקיי, אני ממש רוצה להסבר לזה, ולמה לאחרים אין, וזה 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 וזה. לא, יש.
הם אומרים שיש, לכל בית יש ארסנל אטומי, שהוא מחזיק כאיזשהו, זה היה המשחק של חולית ושל פרנק הרברט בזמנו, האמירה שלו כביכול על זה על מרוץ החימוש בין ארצות הברית לרוסיה בזמנו, לברית המועצות, שזה כאילו הקטע של mutually assured destruction. אנחנו נראה עליכם, אתם תראו עלינו, העולם מסתיים, מה זה משנה מי ניצח? כולם מפסידים. כן, אתה גם צודק. אז יש לנובל האוסס האחרים, הם אומרים שם, יש שם איזה משפט, שהם אומרים שכאילו לכל הגרייט האוסס יש את הדבר הזה, ופשוט אף אחד לא מעז להשתמש בו. סטייל מה שקורה עכשיו בעולם, כן? בפועל יש מספר מדינות, כנראה גרעין שאנחנו לא יודעים עליהם, והשאלה מי לחץ על הכפתור האדום. ישראל. מי לחץ על הכפתור האדום. כן, כן. אני גם מסכים איתך, אני גם חושב בכללי שמעבר נקרא לזה, האטום שדיברנו עליו, כאילו האטום דיברתי עליו בנקודה שפשוט אירוע שלא הוסבר מספיק בעיניי. יש המון ביקורת בסרט הזה, ומסרים על החברה, שהם כאילו, בטח בתקופה הזאת, שהם מאוד כאילו, אני הרגשתי אותם. כל העניין של מלחמת דת, המשיח, ראיתי המון דברים כאילו שאני יכול לעשות להם הקבלה בעולם שלנו. היופי באמירות של הסרט הזה, ושל הספר לפניו, הספר נכתב סוף שנות ה-50, אם אני זוכר נכון, משהו כזה. הדברים שהיו נכונים אז, עדיין נכונים עכשיו, היו נכונים 100 שנה לפני, יהיו נכונים בעוד 100 שנה. יש סטנדאפיסט מאוד מפורסם שהלך לעולמו לפני 15 שנה בערך, קוראים לו ג'ורג' קרלין. לא יודע אם שמעת עליו, אם אתה מכיר. לא מכיר. היה מאוד מפורסם בעמדות אנטי-דת וממשל שלו, ואחת האמירות שלו באחד הספיישלים שהוא עשה, וזה משקף משהו שהמון היסטוריונים והמון אנשים אחרים אומרים, שבכל ההיסטוריה של העולם, דת היא הגורם מספר אחד למוות של אנשים. הגורם מספר אחד למלחמות, הגורם מספר אחד לסכסוכים, וזה אפילו לא קרוב. כאילו אם אתה תחזור אחורה ההיסטוריה, אני לא מדבר איתך אפילו על תחילת ההיסטוריה שלו, אני לא מדבר איתך לחזור 5,000 שנה אחורה, אני מדבר איתך 1,000 שנה אחורה. תספור את כמות המלחמות שנלחמו בגלל דת, לעומת כמות המלחמות נלחמו על כל נושא אחר. אפסי. כן, כנראה שאתה צודק. אז האמירות לגבי דת, והאמירות לגבי סכסוכים אזוריים, וכיבוש של אדם חזק לעם חלש, כמו שהאמריקאים עשו כשהם הגיעו לאמריקה בפעם הראשונה עם האינדיאנים, כמו שהספרדים עשו בדרום אמריקה, כמו הבריטים עשו בכל העולם. בכל הפאקינג עולם, עד לפני 50 שנה בערך, כאילו, עד תחילת שנות ה-70, הם שלטו עדיין בהודו? כאילו, אתה יודע, זאת אומרת, אתה יודע, מאות שנים, זה הכל הדברים שהרברט דיבר עליהם בספר, וזה עדיין נכון, וזה עדיין מדויק, וזה ימשיך להיות נכון. כן, בגלל זה אני חושב שהסיפור בבסיסו מאוד מאוד טוב. הוא מספר תהליכים והוא בונה אותם, נכון? כן, הקצב שלו בגלל קווי העלילה לפעמים מרגיש איטי או מוזר, כאילו נורא, הקפיצות שלו בין הרבה, כאילו בגלל שהוא צריך להראות הרבה דברים, אז הוא כן נורא קופץ בין המון קווי העלילה ובין המון נקודות, ולפעמים, בגלל שגם כל קו העלילה אתה נורא צריך להתרכז כדי לראות אותו ולהבין אותו, ובאמת, אני קורא, אתה קצת שוכח שנייה מה שראית בעבר, וזה, ובגלל זה, כמו שאמרת, שהתלונות של האינטרנט, שהתהליך של הפועל חד מדי, אני מבין אותם, אני באמת מבין מאיפה הם באות, כי כזה, בסופו של דבר, אתה יודע, כל הסרט הוא פתאום אומר, אני לא אלך לדרום, ואז כאילו, הוא בדרום. הוא נהיה בדרום. ואני באמת מבין למה אנשים לא כזה אהבו את זה, אבל בסופו של דבר, שוב, זה לא סדרת טלוויזיה, כמו שאמרנו. נכון. יש פה, בסרט תמיד יהיו בחירות יותר קשות מבחינת עריכה, מבחינת מה לשים ומה להוציא, ואיך הדמות הזאת תגדל, והאם זה משפיע. זאת גם אחת הסיבות, אגב, שסרטים כאלה, אתה שומע, סיימו לצלם את הסרט הזה לפני שנה. אוקיי. העריכה לוקחת כן, גם שביתות וזה, זה אמור את נובמבר. לא נדבר על זה, האורחים לא שבתו. אבל הבימאים כן. אבל אתה יודע, כאילו, זה דברים שאתה לא יכול לשחק, אבל גם אם לא היה לך את השביתה, אז מתי היינו מקבלים? היינו מקבלים אותו בנובמבר. כן. שזה לא כזה הבדל מסיבי בינינו. 5 חודשים. 4 לפני היציאה, כאילו 4 חודשים. זה לא... העריכה עדיין לקחה פאקינג 9 חודשים. כן, זה מלא. ושוב, זה בצדק לגמרי, כן? אנחנו אולי מציירים פה את גרג ודני וכל אלה, אבל כאילו כל האנשים שנגעו בפרימייר,
עבד פה, באמת עשה פה עבודה מחשבת. עוד קטעים שאני ממש זכורים לציון. קודם כל, מבחינת מראה עיצוב, אני חושב שהעיצוב של הכוכב של ההרקוננס שברח לשם שלו, העיצוב שם הוא מדהים. הבחירה לצלם את זה בשחור לבן, צללים. כן, עם השמש השחורה, זה מטורף. מדהים. לא יודע כמה אתה זוכר, כי ראית פעם אחת, אבל נגיד הצילום של הקרב האחרון של פול מול פייד ראוט, סצנת אקשן מדהימה. אני זוכר כאילו קרב פנים אל פנים מצולם בכזאת מהירות. כן, זה הרגיש מאוד מהיר. הנטייה בימינו תמיד הסלואו מושנים וחתיכות של מצלמה. לא, זה הכל היה שם מצלמה אחת סטטית כזאת. זה היה מאוד מהיר, אבל בו זמנית הרגיש מאוד אישי. אישי ואכזרי, וכאילו, אתה יודע, כאילו... אני לא יודע איך, שוב, זה דברים של איך אתה מכניס את הכל כאילו לחבילה אחת, ועושה שזה יצא כזה טוב, כאילו, אנחנו פאקינג, אתה יודע, אני לא יודע כמה זמן לוקח לכם לערוך סרטון יוטיוב אחד. המון. כן, ואתה כאילו, אתה יודע, יש פה מצלמה אחת סטטית, שני אנשים מדברים, מיקרופון, זירו אפקטס, כאילו, ועדיין זה לוקח זמן. נכון, זה עבודה קשה. זה מטורף. כן, ואנחנו יכולים לשבת שעות על להוריד את הפריים הזה, להוסיף את הפריים הזה, כל מיני כאלה. כן. אני גם מסכים איתך, העבודה פה, כמו שאמרנו הרבה פעמים, הוויזואלית באמת מדהימה, ושוב, כל האספקטים של לעשות הסרט הזה, הם לעשות הסרט טובים. אם כבר עסקנו במשחק, אני כן חושב שאני רוצה להגיד שלמרות התלונות באינטרנט על טימותי שלמה, אני מאוד אוהב את המשחק שלו. אני חושב שבסוף הוא כאילו מעולה, בסצנה שם, שהוא מדבר עם כל הכהנים של הפרמנס. מדהים, הסצנה שאני הכי אהבתי בסרט. כן, לגמרי. מבחינת הדמות של פול, זאת הסצנה הכי טובה ביפר. אני באופן כללי, כאילו, אהבתי אותה. אני לא אגיד שאני אהבתי אותה במיוחד, אני לא אגיד ששנאתי אותה במיוחד, כאילו, אני מבין את התלונות נגדו, אני מבין את הדברים שאומרים עליו לחיוב, אין לי דעה כזאת מסיבית לכאן או לכאן, אני די באמצע, אבל אני חושב שיש קטעים כן, שיש את המבט של הילד הלבן המעונה כזה, של אוי, ליבי כזה, כן. וזה, וכן, יש דברים שאתה קונה אותו יותר. אני כן אגיד שמבחינתי, למשל, פחות קניתי את האספקט הפיזי של התפקיד שלו. אוקיי, למה? הוא לא צריך להיות כל כך חזק. לא, הוא גם לא מתואר ככזה בספר, אבל לא יודע, אולי זה הקונספציות שלי על שלם מעצמו, מוון קוד נשאר לך. אתה לא ממש תמיד מצליח להפריד את השחקן מהדמות שלו, או מהדמויות שאתה מכיר לפני זה, ואתה רואה אותו, ואתה אומר, מתי הוא מוציא את השוקולד? אתה יודע. אז כאלה דברים קטנים, אבל זה עניין אישי שלי, יכול להיות שהתגובה שלך תהיה שונה, של עידו שם מאחורי המצלמה, יכול להיות שהתגובה שלו תהיה שונה, וזה לגיטימי. אני מבין את התלונות האלה. אין לי ממש דעה מסיבית לכאן או לכאן לגביו. אני חושב שהכוכבת האמיתית של הסרט הזה מבחינת משחק, לפחות מבחינתי, זנדיה, במיוחד בחצי השני שלו. כן, לגמרי. בחצי השני שלו, מרגע... שוב, אתם מדברים פה על תהליכים איטיים, ועל העריכה, כמו שדיברנו כל כך הרבה כבר, אבל מבחינתה עשו לדמות שלה עריכה מדהימה. Okay. כי אתה רואה בתחילת הסרט, בחצי הראשון שלו, את התהליך של ההתאהבות שלה בפול. ואיך הם מתחילים להתחבר לאט, אבל אתה תמיד רואה ברקע את הדאגות שלה. ובחצי השני, כשפול מתחיל לעלות למעלה... גם לא רק הדאגות, אם יש לה את החברה הזאת שלה, את השם שלה, שהיא כאילו דמות, אבל בפועל היא כאילו מייצגת את הדאגות של צ'אני. נכון. שגם היא, אגב, משתנה. היא בסוף קונה את פול הרבה לפני שצ'אני קונה את פול. קונה כאילו בתור המשיח. צ'אני לא קונה אותה בתור המשיח, אף פעם. נכון. והחברה שלה, שהייתה זאת שהכל באוזן שלה, שכאילו... היא זאת שקונה אותו לפני שצ'אני קונה אותו. ובחצי השני, כשמתחיל השינוי בפול, ואתה מתחיל לראות את הספקות של צ'אני, מתחילים לעלות כזה לאט, העבודה שלה מול פול, ואז הרגע של השבירה הזה במועצה, אחרי הקרב מול פייד ראוט, שאומר, אוקיי, אני אתחתן איתך, עם הבת של הקיסר, ואתה, הלב של, אתה מרגיש את הלב של הקהל, אתה מרגיש, בתור קהל, אתה אשכרה שמע כזה, כאב לי. זה אשכרה טוויסט, כאילו, שאתה אומר כאילו, וואו. כן, זה כאב לי, וזה כאילו, זה להבדיל, זה באמת טוויסט להבדיל מנגיד, זה באמת טוויסט להבדיל
מלמשל שג'סיקה היא בת של ה... כן, של הרקון, שגם פול כתוצאה. כן, אמרתי כזה, אוקיי, בסדר, ועל זה טוויסט שבאמת אמרתי כזה, לא ראיתי זה מגיע בכלל, וזה כאילו, אני גם מבין אבל את המהות שלו. כן, כי אתה אומר, כי מבחינת סיפור... זה מאוד הגיוני. נכון, אבל זה גם מראה לך כאילו כמה פול בתור דמות עדיין בקונפליקט. גם בנקודה של סוף הסרט הוא עדיין בקונפליקט בין מי שהוא כפול אטריידיס, כנצר לשושלת אטריידיס, לכבד את הזכר של אבא שלו, כילד מחונך בפוליטיקה, לבין המשיח הזה. כן, שהוא אמור להיות בשביל הפרמן. והעולמות האלה, כמו שאמר בזמנו ג'ורג' קוסטנזה, Worlds are colliding, Jerry, Worlds are colliding! זה בדיוק זה, אתה רואה את הקונפליקט הזה, כי מצד אחד הוא יודע שאם הוא עושה את הצעד הזה של להתחתן עם הבת של הקיסר, יהיה לזה השלכות על הראייה של הפרמן אותו כמשיח. נכון. והוא עדיין צריך לעשות את זה בשביל לשמור על הראקיס. נכון. סוג של לשמור לפחות, לנסות לשמור. כן, בסופו של דבר, לא משנה כמה פול, אני קודם כל לא חושב שפול, לפחות ממה שנראה בסרט, השלים הקונפליקט שלו. ממש לא. גם בפריים האחרון, אומנם בפריים האחרון בסרט הוא של צ'אני, אבל גם בפריים האחרון של הסרט, הוא עדיין בקונפליקט. שאגב, איזה פאקינג פריים האחרון. כן, פריים מעולה. אולי נדבר עליו גם בהמשך, אבל הוא פריים מעולה, וגם בסוף, שם, הוא עדיין בקונפליקט. הוא לא בטוח שהבחירה נכונה, כלומר, רואים את זה מאוד גם במשחק וגם בעלילה, בסאבטקסט, שכשהוא מציע, נקרא לזה ככה, או מודיע שהוא עומד להתחתן עם הבת של הקיסר, הוא עדיין בכזה, לא יודע, תחושות ברור, כי הוא יודע, קודם כל, בלי להסתכל אחורה, הוא יודע, הוא רואה את המבט של צ'אני, בלי שיש לו עיניים. בטח שכל מה שהוא הבטיח לה בחצי הראשון של הסרט, והוא לא... זה לא כי הוא רוצה לעשות את זה, נקרא לזה מבחינת התאהבות. הוא לא רוצה, הוא חייב. הוא חייב, הוא באמת מבין שהוא חייב. זאת הדרך היחידה להציל את הראקיס, שיהיה לו סיכוי להציל את הראקיס. הוא גם באמת רוצה להציל, לא משנה מה הוא עושה, בין אם זה הצד הטוב והצד הרע, הוא באמת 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 רוצה להציל את הראקיס, בפועל. כן. כאילו, אני כן חושב שהוא נהיה תאב כוח לאט לאט טיפה, אבל לא באמת. כזה קצת. לא, הוא בשלב הזה, שזאת אגב, כאילו, גם הראייה של הרברט של הדברים, של... הוא לא תאב כוח, הוא לא רוצה את הכוח, אבל בשלב הזה לפחות הוא משתמש בכוח שהמעמד שלו נותן לו, בשביל להשיג את התוצאה שחושב שתעשה טוב לכמה אנשים. אבל בינינו, כל דיקטטור טוב מתחיל ככה. נכון. כל דיקטטור טוב חושב שהוא השליט הנערץ שעושה טוב לעם שלו. נכון. עד שהדרך מתחילה ללכת לאיבוד. לגמרי. אם אנחנו עדיין נשאר בעולמות המשחק, אני רוצה לציין את חבר ברדם ואת סטילגר, שהיה אתנחתה קומית מעולה. המימס עליו באינטרנט. כן, הליס על אלגאים. כן, לא סתם, וזה היה מצחיק. כאילו, בהתחלה נגיד, כשהייתה הסצנה הזאת עם הכהנים וזה, שהוא כזה בסוף אומר לי שאני גאים, צחקתי, ואמרתי, אוקיי, כנראה קצת פספסו את המהות של הסצנה, אבל בדיעבד הבנתי שזה פשוט היה נהדר. כן. נורא אהבתי בתור... לא, כי זה גם איך לקחת נושא מאוד נפיץ כמו דת, וטיפה להכניס לו בידור כזה. כן, זה מאוד מצחיק. אתם פנאטים דתיים, כאילו, זה כאילו שיקחו, אתה יודע, מי שלא יודע, גולדקנופ מהארץ שלנו, והוא יעלה לקאמל קומדי קלאב לתת איזה סט של 10 דקות, כאילו. אשכרה. זה הקטע, לקחת את הפנאטיות הדתית הזאת, ולהפוך אותה דרך משפטים ממש בודדים למשהו מגוחך. מגוחך. כן, אבל זה עובד. זה עובד, כי לכולנו באיזשהו מקום, לכל מי שרואה את הסרט הזה באיזשהו מקום, יש את הקטע הזה של כאילו, זה לא באמת פנאטיות דתית, לא, זה פנאטיות דתית. ל-100%. בדיוק. אתה רואה את זה גם, כאילו, הם נורא מציגים את זה. משתחווים לו בסוף הסרט. כן, שלא משנה מה הוא יעשה, הוא יכול ללכת ימינה ויכול ללכת שמאלה, ויגידו, זה בדיוק כמו שהמועדיב צריך לעשות. הם נורא גם, בשלב, אתה יודע, בהתחלה הם נורא מפקפקים בו, אבל ככל שהם מאמינים בו יותר, הם גם נורא מתחילים לחפש עוד סיבות להאמין בו. אבל זה העניין, שזה כאילו, אתה יודע, זה תמיד השאלה הזאת של התרנגולת והביצה. כאילו, מה בקודם? קודם נכתבה הנבואה על מישהו שיעשה ככה, או האם זה בחירה חופשית בכלל של פול? האם הנבואה, כאילו, האם האנשים מניעים אותו לפעול בצורה מסוימת בגלל הנבואה?
או שהפעולה שלו כביכול משלימה את המעגל, וגורמת להם להבין שהוא הנביא שדובר עליו בגלל כן, זה באמת בצד התרנגולת. אין לזה באמת התחלה ואין לזה סוף. אין. אבל כן, מאוד אהבתי את ההצגה של חוויאר ברדם. פלורנס פיו, הוא אמר, הוא מתכן לעשות איתה מה שהוא עשה עם זנדיה בין הסרט השני לסרט השלישי. נראה סבבה, הבסיס שהיא נתנה בסרט הזה אחלה. הוא יכול, אני אגיד לך מה, כמו שאני רואה את זה, אגב, בלי לדעת, בלי לזכור את החלק השלישי, את הספר השלישי, שהוא בעצם הספר השני. שני, מסיה. כן. הראייה, בוא נגיד, אם אני כותב את התסריט של החלק השלישי, זנדיה וצ'אני יהיו הכיתוב לצד של הלוחמניות והקרב במי שפול כמשיח, והדמות של פלורנס פיו תהיה המיתון לצד השני. זה הפיתוח של הדמות שלה מבחינה לוגית, כמו שאני רואה את זה. כאילו, כי אתה מתחיל הנקודת הפתיחה זה שכאילו שצ'אני מפקפקת בו ובמישהו, ואז היא מתחילה לגדול, כאילו לתוך הקשר איתו, ואז היא מתחילה לפקפק בו. היא לא באמת אבל בקשר איתו בסוף. כאילו הוא יוצא מהראקיס להתחיל את המלחמת דת שלו בחלל. נכון. היא נשארת בהראקיס כרגע. לא, נכון, אבל הקשר עדיין שם. כן. הקשר עדיין, כי הבסיס שלו תמיד יהיה הראקיס. כן. ואני אומר, כאילו, אוקיי, האיזון יבוא מזה שהיא תהיה זאת שצריכה, שצ'אני תהיה זאת שצריכה להילחם בפול בצורה מסוימת, בג'יהאד שלו, ופלורנס פיו, הדמות פאק, אני לא, אנחנו... כן, אנחנו לא נזכור איך קוראים. הנסיכה שלה, כן, הבת של הקיסר. כן. היא תהיה זאת שצריכה לאזן את האגרסיביות הזאת. אוקיי, כאילו גם, אני לא יודע אם אתה זוכר, אבל בסרט הראשון יש שוטים כזה שרואים אותו ואותה, כאילו את פול וצ'אני, כן. כזה ביחד, בספינת חלל, מעל מקום שהוא לא הראקיס בשום צורה. נכון. וזה מעניין אם יתייחסו לזה או שזה, כאילו, כי בסופו של דבר כל הנבואות שראינו עד עכשיו, בין אם זה בסרט הראשון או בסרט השני, חוץ מהשוט הספציפי המאוד הזה, קרו. בצורה כזו או אחרת, אבל הם קרו, רואים את, אומנם רואה שתצא לזה נגיד בסרט. כן, אבל תמיד יש לך, זה היופי שכאילו בקטע של ויז'נס, ואיך שמביימים אותם בסרטים, שאתה אף פעם לא יודע אם הוויז'ן של פול, ספציפית באיך שנותנים את הכוחות שלו כרגע, אם זה ויז'ן או חלום. נכון. אתה לגמרי צורך לדק, אבל כאילו, בסופו של דבר נגיד, סתם, גם הוויז'נים האלה נורא נקרא לזה, הבסיס שלהם קורה, זה לא את הדבר, נגיד שממש, בסרט הראשון יש כזה סצנה שרואים אותו, נלחם כזה עם החליפות שלהם, בתור חייל, ויש סצנה אחד לאחד כמעט, שבדיוק אותו דבר, במקום שהוא נלחם זה צ'אני, אפילו עם אותה תנועה, ממש. נכון, נכון. אני זוכר את זה וזה, זה רק מראה שכאילו נבואות, בסופו של דבר, הם דבר נורא גמיש. הבסיס שלהם הוא אותו דבר, כן, תהיה מלחמה כי הם לא אמיתיות. כן, בסופו של דבר צודק. כאילו תהיה מלחמה שהוא יוביל, ובאמת הייתה מלחמה, אבל בפועל הדברים קרו אחרת. הדברים קורים אחרת בגלל שהסיטואציה שהדמות של פול או דמות של צ'אני מגיעה אליה, הסיטואציות הן פחות או יותר ידועות. זאת אומרת, גם אתה בתור פול, אתה יכול לדעת שעוד 3 חודשים יקרה XYZ. איפה יהיו השחקנים על הלוח, אתה לעולם לא יכול לדעת. כן, וזה מאוד אהבתי את זה. זה מאוד הראת פואנטה של נבואות. אני גם רוצה לציין את רבקה פרגסון, שהייתה מעולה. ממש אהבתי את המשחק שלה. נורא אהבתי את ההישאבות שלה לצד המטורף, ואת ההתקשרות שלה לבת התינוקת שלה בבטן, שבסופו של דבר נהייתה שחקנית הכל דבר בעניין במשחק הזה. כן. מאוד אהבתי את זה, מאוד אהבתי גם את נקרא לזה, תהליך שרובו קורה מאחורי הקלעים, של איך שהיא מעצימה את פול בעיני הפרמנס, כן. אבל מאוד אהבתי את זה, גם את הלוגיקה שרואים מאחורה, גם איך היא לאט לאט נהיית משוגעת יותר, וגם בסופו של דבר, זה ממש בקרב עצמו, איך שהיא כאילו, היא נורא מייצגת את הצד בפול של הטירוף, של הטירוף, היא עושה את זה מצוין ממש. כן, אין ויכוח פה. כן, וגם בסוף כזה שהיא מדברת עם הגרייט מאדר השנייה, וכזה, היא מבינה שהיא הפסידה בסופו של דבר, לא רבקה, שרלוט טרמפלינג. כן, שרלוט טרמפלינג, השנייה. היא מבינה שהיא הפסידה, כאילו, רואים את זה עליה, שהיא לא מאמינה שזה קורה, כאילו, גם נורא מאוד אהבתי את זה, זה גם קונטרסט לנבואות של הבנות גשרית האלה, שהם נורא שיחקו עם הכלים של כולם במשך מי יודע כמה שנים, ובפועל כאילו, הכל נהרס להם. משהו שהם רואים בסרט הראשון, שהם עבדו על התוכניות יותר מ10,000 שנה. כן, אז אתה רואה את זה כאילו, שהם עובדים על זה כל כך הרבה שנים, ובפועל כאילו, המבט של הגרייט מאדר בעיניים,
אתה רואה כאילו שהיא מבינה שכל העבודה הזאת של כל השנים, בסופו של דבר... אבל זאת השאלה, אנחנו לא יודעים... היא מאמינה ככה, כן? זהו, לא, אבל אתה לא באמת יודע מה... הרי המטרה של בנות גשרית היא הייתה להביא את המשיח, את קפיצת הדרך. המטרה שלהם הייתה להביא אותו בצורה שהם יוכלו לשלוט בו. אוקיי. ומה שקורה עכשיו, הבעיה שלה זה לא עם זה שהוא נוצר, או שפול נהיה מי שהוא היה אמור לעשות. הבעיה שלה שזה לא נעשה בשליטה שלה. גם נכון. ובגלל זה היא מנסה פיידרה אותה, להכניס את השנייה ששכחתי גם את שמה. הבת גשרית שבכוכב של ההרקננס. לאה סידור. כן. כי היא מנסה לשלוט במשחק בדרך כלשהי, כי היא מבינה שאת פול היא הפסידה לג'סיקה. נכון. וגם מאוד מאוד אהבתי את זה. אני חושב גם שהנקודה שבה הסרט נעצר, נקרא לזה ככה, היא נקודה מאוד טובה, כי הוא כן סוגר המון דברים, יש בו קלוז'ר, להבדיל מהסרט הראשון, אי אפשר לטעון שאין פה קלוז'ר. יש פה חתיכת קלוז'ר, והוא עובד. מעולה. ועדיין, אני רוצה עוד, אני רוצה את השלישי עכשיו. אני מת לראות על סיפור זה כאילו... אני שוקל לזייף איזו מחלה ממארת כדי לראות, אתה יודע, שדנימי לנובי ירחם עליי וייתן לי לראות אותו חצי שנה לפני כולם, כזה. לא אכפת לי, בלי מוזיקה, לא, אי אפשר בלי המוזיקה של האנס זימר. האנס זימר כבר משהו כותב מוזיקה לסרט השלישי. כן. אני מאוד אוהב את הנקודת ציון של הסרט, כי כן, מצד אחד הרגשתי שכן יש קווים של עלילה שנסגרו, וכן. פול מקבל את הגורל שלו, המערכת יחסים שלהם שאני הגיע לאיזושהי פואנטה, וכאילו כל המהות של הזמן שלהם באראקיס, של לך, לא יודע מה תהיה, כאילו כאילו תגדל להיות המשיח, הוא קרה, הוא נהיה המשיח, כאילו חולית, בפועל נגמר. אבל אני נורא רוצה לראות את המלחמת הזאת. אני ממש רוצה לראות אותה. אני רוצה לראות מה הם יעשו, לאן הם יקרו את זה, כי עזוב, גם אם זה לא יהיה על פי הספר, אני לא אקרא את הספר, אבל יש כל כך הרבה כיוונים שאפשר לקחת את זה. אני חושב שבשלב הזה, אגב, אם תקרא את הספר, אתה תהיה באיזושהי נקודה מאוד מיוחדת, שאתה כאילו, זה ייתן לך רקע. נכון, אני מרגיש חסר לי רקע, בגלל זה אני רוצה לראות את הספר. זה ייתן לך את הרקע שכאילו, לדברים שחסרים לך, וזה לאו דווקא, כי היתרון בקודם לראות את הסרטים, ואז לקרוא את הספר, שזה בדיוק משלים לך את החורים שחסרים לך, ואגב, אני מאמין שיש עוד אנשים out there שרואים את הסרטון הזה, ואולי גם לא קראו את הספרים, וילכו לעשות את זה, ושניהם יצאו עם אותה פרספקטיבה של בן אדם שרואה את הסרט, מתאהב בעולם הזה, כמו אנשים שבשעתו לפני 20 ומשהו שנה, עשו עם שר הטבעות. כן, יש השוואה בלתי פוסקת בין זה לבין שר הטבעות. ובצדק. למרות ששר הטבעות הרבה פחות הטיף לדת, ויותר לעניינים של סכסוכים אזוריים. אבל הפואנטה היא שאתה נשאב לעולם, ועכשיו הספר הוא לא העיקר שלך, הוא התוספת. אני רוצה עוד מידע לעולם הזה. בדיוק. אני כבר התאהבתי. קניתם אותי, אני שם. העולם הזה מדהים. אני שם. אני עכשיו רוצה לדעת הכל עליו. וזה מדהים, כי הסרט הראשון לא קנה אותי מספיק. לצורך העניין, אתה יודע מה? בוא נרחיק יותר לטריטוריה שלך. אוקיי. MCU. 100%, אותו דבר, אפילו יותר קיצון. בדיוק. אתה יודע, אני לא יודע אם אתה זוכר, אתה בטח זוכר, אבל איך העיתונות והקהל הגיב להכרזה על ה-MCU וזה שפאקינג טוני סטארק יהיה הגיבור הראשון שיציגו. בטח שאני זוכר. ואחר כך את תור וקפטן אמריקה, זה כאילו, זה שמות שרק קומיק בוק נרדס והגדולים שלהם, ובטח עם Guardians of the Galaxy, כאילו, זה רק נהיה יותר גרוע. Guardians of the Galaxy זה סיפור אחר בפני עצמו, זה בתוך ה-MCU, כן, אבל לגמרי. אז אתה אומר כאילו, רק האנשים שחיו את העולמות האלה, הכירו את הדמויות האלה. ורק אנשים שממש לפני 20 ו-30 ו-40 ו-50 שנה היו הנרדס שקוראים סייפיי, רק הם מכירים את חולית. והם באים בפרספקטיבה של איך הוא הרס את הספר הזה. נכון. אני בא בפרספקטיבה של העולם הזה. קניתם אותי. אני פה. עכשיו זה added value. שירות לצופה. כן, בין תעשו את הסדרות על הבנות גשרית, שאני מת לראות את זה. אני מת לראות... דווקא מזה אני מאוד חושש. למה אתה חושש? כי לא יהיה לזה את אותו לוק. זה גם דני... לא, הוא רק מפיק.
נראה לך שעכשיו הוא צריך לעבוד 3 שנים על 3, ויש לו זמן להתעסק עם פאקינג סדרת טלוויזיה בדרך? אני בהחלט מבין את החשש שלך, אבל בפועל אני לא רוצה את הפיק הוויזואלי והטכני. לא, אבל אז אתה אומר כאילו, אוקיי, אז הסדרה תהיה... עלילתית פרופר. כן, תהיה סדרה עלילתית, תהיה סדרה על בנות גשרית, על התוכניות שלהם לאורך 10,000 שנה, וזה סבבה. אבל אני לא פה בשביל רק לדעת על בנות גשרית, אני פה בשביל שיכניס אותי לעולם, ואיכשהו יקשרו אותי פנימה לסרטים שראיתי והתאהבתי בהם. אז אני לא יודע כמה הבלנס הזה יהיה, אני לא אומר בלתי אפשרי, אני אומר יהיה מאוד קשה להגיע אליו. אבל אני חושב שגם אם הבלנס הזה לא יהיה הכי טוב, ובפועל אתה תקבל מספיק רקע, אתה תהיה בסדר. לצורך העניין, House of Dragon. אני לא ראיתי על הסדרה. לא צריך לראות. אתה שמעת על הסדרה. כן, מכיר את הסדרה. שמעת על משחקי הכס. שמעתי על משחקי הכס. אתה יודע שהן מקושרות באופן ישיר. נכון. כלומר, יש לך את החיבור מבית חזרה אחורה לאלף. והחיבור הוא מאוד קל להבנה. אבל כשאתה מתעסק עם עלילה שנמשכת 10,000 שנה, כמו הסדרה של בנות גשרית, שגם אם לא ייקחו את זה אחורה 10,000 שנה, ייקחו את זה אחורה 1,000 שנה. אבל זה לא שום מאותם דמויות. אז אוקיי, אז אולי בית הרקונן עדיין קיים שם, אולי בית אטרדיס יהיה קיים שם, אבל הם לא אמורים להיות הדמויות הראשיות. אז הדמויות האלה כאילו רק סובבות את האורביט הראשי של הסדרה, זאת אומרת שזה יהיה כאילו הופעות אורח פה ושם של, זה ההוא, זה הסבא, אבא של ההוא. בדיוק. אני לא מבין מה אתה אומר, אבל בסופו של דבר, יכול להיות שהדרך הנכונה תהיה לחוות את העולם הזה של חולית, בפועל, תהיה לראות את הסדרה. יכול להיות, אגב, שאני מאוד טועה, וזה חלק מהתוכנית שלהם לשלוש שנים הקרובות. כן, זה אמור לצאת ב-2024 מתישהו. כן, ואתה אומר, אוקיי, יש לזה זמן בתיאוריה, בהנחה שזה יהיה מוצלח, ושכן לדני וילנוב תהיה איזושהי יד בוחשת שם. יש לו נגיעה. יש לנו זמן לעונה הראשונה, ואז לעונה שנייה, שתצא בול לפני הסרט השלישי. אני לא יודע אם תוכנית עונה שנייה, הם לא דיברו על זה נורא תלוי. אף אחד לא יתכנן, אבל אם זה יהיה טוב, וזה יהיה עשוי טוב, ויקבל ביקורות טובות, כן, כנראה תקבל עונה שנייה, זה יכול לקבל עונה שנייה. ומבחינת הטיים פריים זה יהיה בדיוק לפני הסרט השלישי. אז זה יכול לעבוד לטובתם, בהנחה שזה יהיה עשוי טוב. זה כמובן בהנחה שזה יהיה עשוי טוב, אבל פשוט אני חושב שבאמת, אם היה לטלוויזיה אותו קהל כמו שיש לקולנוע, ולצערנו זה קצת, כאילו שוב, תלוי נורא במה ובאיך, כן? אז אני לא חושב שזה, תראה, זה לא... זה קהל אחר, כן? זה קהל אחר, זה מדיום אחר, זה דרישות אחרות, זה תקציבים אחרים. לא, גם בפועל אתה לא תהנה לראות את הקרב הזה שראית בסוף, שלושת עולה יכול שמפרקים את הצבא של הקיסר והטלוויזיה, כאילו, תהנה לראות, אבל זה לא אותו דבר כמו לראות זה באיימקס. לא, זה האספקטים, זה, בואו, אני ואתה ושאר הפילם נרדס בעולם, אנחנו יודעים שצריך לראות סרט בצורה מסוימת, בטח ובטח סרטים של בימאים כאלה, של visionaries כאלה. האדם הממוצע couldn't give a fuck. נכון. לצופה הממוצע... אוקיי, זה מסך גדול באופן כללי. זהו, בטח ובטח בימינו, כשלכל בן אדם שני יש טלוויזיה 75 אינץ' בסלון, עם במינימום של המינימום סאונדבר שהוא 2.1, ואתה יודע, מבחינתם זה סרט, זה חוויה. או אפל ויז'ן פרו. אל תתחיל איתי עם הנרדס האלה. אפילו עידו צוחק. לא, זה משהו אחר לגמרי, אתה אומר כאילו פאק, אוקיי, אתה יודע, בוא נלך על הקטע, בוא נפאקינג נלך על הפאקינג אפל ויז'ן פרו, נעזוב את זה שאני צריך למכור את שתי הכליות שלי כשרק אחת עובדת, אז אתה יודע, אתה מקבל את השנייה כאילו בחינם, אז כאילו, אתה אומר כאילו פאקינג מסך של 120 אינץ' מבחינת הבן אדם, זה סרט. עכשיו, קטונתי, יכול להיות שבעוד 5 שנים. ככה זה לסרטים. בדיוק. למרות שאני חושב שהקולנוע עוד לא מת, אבל זה כבר... זה בענחת. אני בכלל חושב שאנחנו בדרך, אתה יודע, לעולם כמו של וולי, שאתה יודע, אנשים ישבו בקופסות כאלה, פשוט הכל יבוא אלינו. אנחנו כבר 3/4 דרך שם, בוא, זה כאילו... זה דיון לפעם אחרת. אנחנו צריכים להתמקד בחולית, כי לגמרי יש עוד הרבה לדון עליו. עוד הרבה? שיט, I'm fresh out of ideas. כן, אז גם הסדרה של בנות גשרית באמת, אתה הקהל שיש שם נורא תלוי למה ואיך יהיה. אני באמת חושב שזו טלוויזיה אחרת, אבל פשוט אם הייתה יכולת לספר את הסיפור הזה שיכולית כאיזה הול, כסדרה, ואני לא יודע איך לבנות אותה בדיוק כסדרה, אבל אני פשוט חושב שזה כסיפור, כעלילה, היה עובד יותר טוב בפער מאשר בקולנוע. תראה, זה נעשה בשנים האחרונות כמה פעמים.
ה-Hateful Eight של טרנטינו יצא כמיני סדרה לנטפליקס, האיירישמן של סקורסזה קיבל אדיט מחדש כמיני סדרה של נטפליקס, זה נעשה. לא, זה אדיט, זה לא... לא, זה אדיט, אבל עם טיפה חומרים שנוספו שם בשני המקרים האלה. זאת אומרת, לא הרבה. אז זה הסניידר קאט של ג'סטיס ליג. אוקיי. בסדר. נמסטה. כן, אני פשוט, זה תגובה אלרגית למילה סניידר. כן, סניידר, בסדר, לכולם. חוץ מלסניידר עצמו. כן, כנראה. אבל, לא, עכשיו תורא עכשיו. אז זה בסדר גמור. קיצר, אני חושב שזה יכול לעבוד כמדיום טלוויזיוני תראה, הבעיה תמיד תהיה הקונפליקט הזה בין הצורך של סדרה להרחיב דמויות, לצורך של הסרט לצמצם את זה למשהו שהוא לא פאקינג שואה של קלוד לנסמן, 10 שעות, כאילו, אתה יודע, אתה לא יכול לעשות את הדברים האלה, אתה חייב למצוא תמיד את האיזון. אנשים בזמנו, גם סרט שזכה ב-13 אוסקרים על שיבת המלך, קיבל המון שנאה בזמנו על ה-20 דקות של הסופים שיש שם. כאילו, יש שם איזה 5 סופים לסרט. אתה אומר, כאילו, פאק, הם צודקים ברמת העקרון, אבל גם אם היו לוקחים ועושים רק את שיבת המלך כסדרה, נגיד, אתה אומר, עונה 10 פרקים, אתה אומר, אוקיי, 10 פרקים של שעה, למרות שאז, לפני 20 ומשהו שנה, זה לא היה נהוג. איפה אתה שם את הסטופ? איפה אתה שם את הסטופ? כמה פרטים אתה רוצה להכניס בפרק, בעונה, בסדרה? זאת אומרת, הספר תמיד יהיה עמוק יותר. נכון, תמיד, אין מה לעשות. כי קח את הברקדאון בין מספר מילים ממוצע בדף של ספר, שהוא בסביבות ה-350 מילה, פלוס מינוס, מספר מילים, דיאלוג, שנאמר בדף סקריפט ממוצע, שהוא 80 בערך. נכון, אתה לגמרי צודק. הספר תמיד יהיה מלא יותר בפרטים, תמיד יהיה... מצד שני, גם הרבה מהתיאורים שיש בספר הם תיאורים ויזואליים, הרבה מהם. לגמרי. שאתה לא צריך מילים בשביל להעביר אותם בסרט. לא, נכון. אני מדבר נטו על עלילה, מילים, פיתוח דמויות. שאתה תמיד תוכל להרחיב עוד, ועוד, ועוד. איפה הסטופ שלך בסדרה? אם אתה רוצה, אוקיי, תיצרו לי עכשיו את חולית כסדרה. לך יש את הכסף, לך יש את ההחלטות, היכולת לקבל החלטות אופרטיביות לגבי הסדרה. אני עכשיו נותן לך תקציב בלתי מוגבל. לעשות מה שאני רוצה. כמו שפאקינג ג'ף בייזוס נתן ל-Rings of Power. איפה אתה שם את הסטופ? אני לא יודע, כי אני לא מספיק מחובר אישית, כאילו, כן? עזוב, אל תהיה מחובר. בדמיון שלך. ראית עכשיו את 1 ו-2, לא קראת את הספר, אתה לא יודע מה יש בדרך. אני יודע שאני רוצה עוד הרחבה, אני לא יודע כמה, אני לגמרי מסכים איתך. אז פה השאלה, האם אתה עושה עונות של 6 פרקים, עונות של 10 פרקים, עונות של 22 פרקים? לא, תראה, סדרה זה המון זמן לפתח, כן, בסופו של דבר. ברור. זה ארוך, אני פשוט חושב שזה כן אפשר, אני אתן לך דוגמה אחרת. The Last of Us, שזה יצירה שאני מאוד אוהב ומעריך, ואני יכול לדבר עליה שעות גם בהזדמנות אחרת. אני חושב, נגיד, שקודם כל גם היה את הרעיון עם ניל דרוקמן בארץ, לא יודע אם הקשבת אליו בשנקר וזה. כן. אז ממש שאלנו אותו, כאילו, לא, ליטרלי שאל אותו, כזה, למה, הרי הייתה הצעה להפוך את The Last of Us לסרט, שנה אחרי שהמשחק הראשון יצא, וזה לא קרה בסוף. וניל דרוקמן אמר שהוא, בסופו של דבר, אתה יודע, הקור של The Last of Us ושל המשחקים האלה, זה הסיפור שלו. נכון, לגמרי, 100%. והוא אמר שהוא לא מרגיש שאפשר לתת את העומק המספיק לסיפור בסרט. ואני 100% מסכים איתו. נכון. The Last of Us זה משחק של מחבר אותם ביחד, תקבל בערך 100 שעות לדעתי. נכון. ולעשות את זה בסרט זה באמת... או אם אתה כמוני ואתה איטי וגרוע ומשחק על איזי, אז כאילו... הרבה בערך 100 שעות, וזה המון להכניס לסרט, אבל בפועל בסדרה, העונה הראשונה שלה, כאילו, הייתה בעיניי on point, כאילו, לא הייתי משנה כלום. נכון. ובפועל אני אומר, אם תוצאה כזאת יכולה לקרות למשהו שהוא פלוס מינוס אותו דבר... אוקיי, אז בוא עכשיו אני אסדר לך את הראש, אוקיי? העונה הראשונה של Last of Us, כמה פרקים היו? 9. סך הכל, 9 שעות תוכן. נכון. אוקיי? 2 הסרטים של חולית. הם 5. כמעט 6. נכון, אוקיי, כמעט 6.
לא איבדת פה הרבה. נכון, לא איבדת פה הרבה, אבל כשאתה קורא את זה, גם העניין של חוויה כסרט, וגם עוד 3 שעות, זה הרבה זמן, כן, זה עוד סרט בסופו של דבר. קח, אתה יודע מה, בוא ניקח את כל מה שנשאר על הרצפה של החדר עריכה. יכול להיות שזה מספיק, אני לא יודע. הגעת ל8 פרקים איזי. כן, נכון, יכול להיות שזה מספיק, ואני לא ראיתי את זה. אני פשוט מבין גם... אף אחד מאיתנו לא יראה, גם לפי מה שדילנוב אמר אתמול סמק. אני בהחלט מבין, כאילו, את העניין הזה. ואני פשוט אומר, אבל שאם היה אפשר להגיע לתוצאה כזאת... שוב, יכול להיות שגם לא צריכה בשינויים, כן? אתה יודע, בסופו של דבר, לראות סרט של 4 שעות, זה לא אותו דבר כמו לראות סדרה של 6 פרקים של חצי שעה כל אחד, או 8 פרקים של חצי שעה כל אחד. זה אחרת מבחינת עניין ההגשה. בסופו של דבר, אני פשוט חושב שזו תוצאה אפשרית. אני לא בטוח אם האדם הנכון לעשות אותה, כנראה שלא. אנחנו לא יודעים, אולי יום אחד. דני וילנוב ג'וניור מתחבא פה. אבל, אני לא מאמין שכן, אבל... אוקיי, נולן ג'וניור. אבל... ספילברג ג'וניור? לא, אני לא נראה לי במאי לפחות לא בקרוב. אבי ביטר ג'וניור? אבל אני כן חושב שאפשר לספר את הסיפור הזה בצורה יותר טובה, לא בהכרח במדיום קולנועי פשוט. יכול להיות. ואתה יודע מה, ואולי נראה את זה. אולי בחיינו נעבור את עוד 10, 20, 30 שנה, ויעשו לדיון עוד ריבוט. נכון. לא, למרות שזה ריבוט מעולה, כן? אני גם חושב שבסופו של דבר לסרט הזה והייתה השפעה תרבותית. כשהוא אומנם לא שינה את פני הקולנוע לעד, אני אגיד את זה ככה. עדיין, נכון. אולי שיצא השלישי, נראה מה יהיה. מעטים הסרטים ששינו את פני הקולנוע. ששינו את פני הקולנוע בשנה שהם יצאו. מעט מאוד. נכון. מעט מאוד. נכון. סטאר וורס עשה את זה? אני טוען שגם הנוקמים עשה את זה. אבנג'רס. כנראה, אני אלך יותר קודם, אני חושב שאיירון מן עשה את זה, אבל זה כבר כן, זה ויכוח יותר תיאורטי. ג'וז עשה את זה. קינג קונג הראשון מ-33 עשה את זה. ואז אתה נכנס כבר לטריטוריה של סרט אילם, והטוקיז, וכאילו זה. זה כבר לא, נכון. אבל מעטים מאוד הסרטים בעידן המודרני, בוא נגיד, ששינו את פני הקולנוע ביציאה שלהם. אני כן חושב על שההשפעה שלו תהיה זה שאולפנים התחילו לעשות יותר פרויקטים בסדר גודל הזה. ועל דברים בסגנון הזה. שוב, אני לא יודע כמה... אני מאוד מקווה. חולית קיימים, אבל בסופו של דבר עצם העובדה שהסרט... המון. בתור מי שקרא לא מעט סרטי סייפיי ופנטזיה, ואתה יודע, חי את העולמות האלה במשך המון שנים. off the top of my head, אני יכול להגיד לך לפחות 5 דברים שיכולים מחר להיות פרנצ'ייז. מחר. מעולה. העניין הוא שאני חושב חולית הוכיח שהקהל רוצה את זה. שוב, חולית 2 יש סיכוי שיעבור את $1 מיליארד. אני מאמין שכן. כנראה. אני לא יודע מתי בדיוק. אני לא יודע גם אם יש לו תוכניות להוציא אותו, אם הוא יצא בסין. שזה המכשול העיקרי פה. כי יש פה את הענייני דת, והממשל הסיני לא ממש מת על דברים כאלה. אבל בפועל הוא כנראה סרט שיכול לעבור את $1 מיליארד. הוא יתקרב, במקרה הגרוע. כן, וגם אם הוא לא יעבור את $1 מיליארד, הוא יתקרב מאוד, וזה יהיה סיגנל מאוד חזק לאולפנים להגיד כזה, שומעים, כנראה כדאי לעשות עוד כאלה. בטח ובטח אגב בשנה האחרונה, תראה מה אנחנו אומרים, כאילו אופנהיימר $1 מיליארד, ברבי $1 מיליארד, אחי מריו $1 מיליארד. להגיד, יכול להתחלק 2, עולה בסין מחר 8 בום בייבי. אז כן, הוא כנראה יגיע $1 מיליארד. אז הוא יגיע $1 מיליארד, לא, זה סגור. זהו, לא הייתי בטוח אם הוא יוצא בסין, אגב, למי שלא שמע. כן, עידו אמר לנו ברקע שחולית 2... יוצא מחר, מהיום שאנחנו מקליטים על זה, יוצא בסין. אז לא, זה סוגר את הסיפור. הסרט הזה יעבור את $1 מיליארד. לא כנראה, תוריד את הכנראה. הוא יעבור את הפאקינג... אם בסוף שבוע הראשון שלו הוא עשה 182 מיליון בלי סין, כן, הוא יעבור את $1 מיליארד. אין אם כן יקרה זה, לא יודע, עוד פעם... קטסטרופה. פנדמיק. לא, אבל לא יקרה שום פנדמיק. מה הסרט הבא שיוריד אותו מהטופ? קונג פו פנדה 4? כן, זה צודק. הוא יוריד אותו, אבל... למה? שמעתי שהוא דווקא אולי צפוי לעקוף אותו, לפחות בתוך ארצות הברית. כן, הוא סבבה, הוא יוריד אותו, אבל זה לא... זה לא אותו סדר גודל. לא אותו סדר... הסרט הגדול באמת הבא שצריך לצאת... כנראה דדפול. כנראה דדפול. כן. ויש לנו עוד כמה? 3 חודשים כמעט עד שהוא יוצא, אז בוא. לא, הוא יעקוף אותו... לא, יהיו דברים אחרים בדרך, אבל לא יהיו דברים שיהיה להם אימפקט קופתי לאורך כל החלון התיאטרלי שלהם, שזה 3-4 חודשים, אתה אומר. חולית לא יגיע לסטרימינג יום לפני $1 האחרון שלו מהקופות. בטח, זה ברור. יום לפני היום. זה ברור.
כי יש סרטים עכשיו, אתה אומר, כאילו, משחקים כבר על החלון, מקצרים אותו ל-60 יום, מקצרים אותו ל-75 יום בסרטים של דיזני לפעמים. אתה יודע, מאדם ווב, יקצרו אותו ל-never, אני מקווה, אבל כאילו, אתה יודע, בשביל מאדם ווב צריך לשרוף את האינטרנט, כאילו זהו, אין יותר אינטרנט, חבר'ה, אנחנו חוזרים לעידן הקרח, אבל תגידו לנו תודה. אבל כן, כאילו, חולית יישאר בקולנוע וימשיך לעשות כסף כמו שסרטים כמו האבנג'רס, כמו טיטניק, כמו דברים כאלה נשארו. אני אגב עבדתי בבתי קולנוע כשטיטניק יצא. למי שלא יודע, או שלא נולד אז, טיטניק הציג בבתי קולנוע בארץ 9 חודשים ברציפות. זה המון. גם ביחס להיום, בטח ביחס לפעם. לא. פעם זה היה יותר קל להגיע לטווחי זמן כאלה, כי היו פחות סרטים פר שנה, כי היו פחות בלוקבאסטרים פר שנה, כי היו פחות בתי קולנוע. נקודה. אני מדבר איתך סוף שנות ה-90. אז היו סרטים שמושכים 4 חודשים בקלות, 5 חודשים בקלות, אבל 9 חודשים. כן. 9 חודשים, זה אסטרון, זה כמעט פאקינג שנה שלמה. זה המון. וחולית לא יגיע ל9 חודשים, לא בריליס הראשון שלו, הוא יצא עוד פעם, אגב, בדצמבר, רק בשביל להזכיר למצביעי אוסקר שהדבר הזה קיים. כן, הוא גם לא מועמד כזה קטן לאוסקר של 2025. אם הוא לא ייקח את כל הפרסים הטכניים על מוזיקה, על צילום, על סט דיזיין והדברים האלה, אני אהיה בהלם. כי אני רוצה לראות את הסרט שמנצח אותו. כאילו, הוא ייקח. אולי, אתה יודע, משחק ובסט פיקצ'ר זה אולי עוד דיבייטבל. כן, אבל אתה יודע, אבל תמיד היה גם הדיון הזה, עד שהגיע שיבת המלך, היה את הדיון הזה, שסרטי פנטזיה וסרטי זה, הם לא באמת סרטים אמיתיים, הם לא כאלה שווים, הם לעולם לא ייקחו את הפרס הגדול. אותו דבר יכול להגיד היום על סרטי סופר הירוז, למשל. נכון, ואנחנו עדיין לא שם. חוץ מאחד. בסדר. גם הוא אחד שאפשר לדון עליו כמה הוא סרט סופר הירו קלאסי, וכמה הוא זה, אבל... הוא סרט עם בטמן. עם בטמן, בסדר. הוא סרט עם הג'וקר. כן. הוא סרט סופר הירו קודם. אבל הוא סרט נולן, אבל... לא, אין פה אף אחד מהשטיקים של נולן. טוב, בסדר, זה דיון אחר שאנחנו יכולים. אבל כן. אז עוד משהו שאני רוצה לדבר עליו זה השוט סיום של הסרט. ממש הסוף. קצת אחרי ש... כפרה עליה, זנדיה. כן, זנדיה. קצת אחרי שפול ממריא לחלל להתחיל את המלחמת הדת המטורפת שלו, וג'סיקה עומדת שם, מלחמת הדת מתחילה עם מבט של טירוף בעיניים, וזה מדהים. הסרט נגמר בעצם בזנדיה, שהיא בעצם מכינה את עצמה ככה... לרכיבה? כן, לרכיבה על תולעת חול. הורסי. כן. ומבט כזה נורא פגוע. חדור מטרה ופגוע. כן. מאוד פגוע. בגלל מה שקרה. כן, בגלל מה שקרה, ואני חושב שזה שוט סיום מאוד מיוחד, ומאוד מעניין וגם מאוד סימבולי. כי מצד אחד, פול הוא הדמות הראשית של הסיפור. נכון. בפועל. והסרט לא נגמר בו. הסרט נגמר בזנדיה, שהיא הקוליג' שלו בסרט הספציפי הזה, כנראה, בראשון היא לא הייתה כל כך, ובשני היא, שהיא גם כנראה תהיה פחות. אנחנו לא יודעים. כן, אני מניח, אני משער, כן? על בסיס מה שקרה, אני פשוט מניח שפלורנט, הדמות שלה, תיקח חלק יותר משמעותי. כנראה. ואניה טיילר ג'וי. כן, ואניה טיילר ג'וי, וכל הכיף. אני אשאל אותך שאלה כזאת. רגע, אני רוצה להגיד אחד, וזה נורא מסמל בעיניי את כל מה שפול הותיר מאחוריו. זה בדיוק מה שהייתה השאלה שלי, אני אומר, עד כמה אתה חושב שאפשר לראות את צ'אני, ובשוט סיום הזה, אני אולי נכנס כאן לרמה פילוסופית קצת יותר מדי, שאפילו גורמת לי קצת לבחילה, אבל היא המצפון של פול. זה לגמרי נכון, זה כמו היא המצפון שלו. וכשאתה רואה את השוט סיום הזה, אתה מקבל, כמו שאמרת, מצד אחד את הנחישות הזאת של כאילו, הנה אני הולך להתחיל להגשים את המטרה שלי. כן. ומצד שני, הנה כל מה שאני משאיר מאחורה. והיא הגילום הפיזי של המצפון הזה בזה, שהיא נשארת על הראקיס. נכון. היא נשארת על הראקיס, וגם בסופו של דבר זה גם עוד נקודה כזה, שהראקיס תמיד יהיה הקור שלו. הוא לא יכול לעזוב, לא משנה כמה הוא יתרחק, כמה הוא יצא מלחמת דת, כמה הוא יהיה הקיסר של היקום, הוא בפועל הראקסי, כאילו, תושב הראקיס. הוא פרמן. כן, הוא פרמן.
במלוא מובן המילה. הוא גם מתקבל על זה בהמשך, כל הרמח הראשון של הסרט, זה בעצם תתקבל. הקבלה שלו, כן. כפרמן, אבל בפועל הוא פרמן, והוא תמיד יישאר פרמן, וזה כאילו... הוא אומר את זה לצ'אני. הוא אומר לה, יש את הציטוט הזה שהם אומרים לה כמה פעמים, שכאילו, כאילו, I will have you until my final breath, או משהו כזה. כן, אבל בפועל, אתה יודע, הוא כן בסופו של דבר מציע ניסויים ל... אבל זה לא קשור אליה. נכון, זה לא קשור אליה, אבל בפועל, כאילו, זה כן גורם לפקפק בהרבה דברים שהוא כן אמר לה. ובפועל, זה כן מוכיח שהוא בסופו של דבר כן פרמן, וזה חלק שהוא באמת, לא רק שהוא לא שיקר לגביו, הוא לא יכול לשקר. אני אגב חושב שהדבר הכי מיוחד שהם יוכלו לעשות בשלישי, אין לי שום אינפורמציה לכאן. כן, לאף אחד מאיתנו, אנחנו מנחשים לגמרי. שום זה יקרה, לא משנה, גם אם אני אחזור מחר ויקרא את מסאיה. הדבר הכי מיוחד שהם יכולים לעשות, זה לעשות את השלישי מנקודת המבט של צ'אני. זה מעניין. אני חושב, מבחינה סיפורית, זה יכול להיות מאוד מעניין, כי אתה הופך פה את הדינמיקה מזה שפול הוא הגיבור, כי הוא כבר לא גיבור. נכון, פול הוא כבר לא גיבור. הוא לא רשע, אבל הוא כבר לא הגיבור שלך. ואז אתה אומר, אוקיי, אז מי כן הגיבור שלי? מי יכול להיות כל ההיגיון בתוך כל הג'יהאד הזה? וזאת רק היא. נכון. כאילו, זה באמת יהיה מעניין לראות קודם כל, מעניין בכלל איך יחזירו אותה לעולם, כי בפועל היא נשארת מאחור בפול. בסדר, זה לא בעיה, אתה יודע, אתה פותר את זה בשלוש שניות, כאילו... לא, נורא מעניין, כן, אבל צריך לעשות את זה בצורה מספיק מעניינת והגנתית, אתה יכול להגיד לה פשוט פוף, תופי. לא, אתה יכול להחזיר אותו לארקיס, אתה יכול לעשות כל מיני דברים. אפשר לעשות הרבה דברים, אבל כן, גם מצד אחד נורא בהמשך, הייתי רוצה לראות אותו יוצא מהארקיס מקום מדהים, כן, הייתי רוצה לראות אותו קצת בסביבות אחרות. כן. לא יודע, בחלל, לא רוצה לראות סטאר וורס, כן, לא רוצה שפיו רובים בחלל. לא, זהו, הקיצוניות השנייה זה הנסיעות האלה, הקפיצות האלה של סטאר וורס, מדגובה לפה, לשם, לזה. אני לא רוצה את זה, אבל אני כן רוצה לראות בסביבות אחרות. כן נורא נהנית לראות את הכוכב של ההרקננס, כי זה סביבה אחרת, זה כיף לראות אותה. אוקיי, שני המקומות הלוגיים שאני אומר, אוקיי, הדבר הראשון זה לחזור לכוכב של בני אטריידיס. נכון, מאוד הייתי רוצה, גם רואים את זה בחלק מהחזיונות שלו בסרט. נכון, זה דבר אחד. דבר שני, אני לא יודע כמה מעניין אותי לחזור לכוכב של ההרקוננס, כי ויזואלית, אתה כבר לא... מבחינה סיפורית, אין לו כבר הצדקה לחזור לשם. גם להרקוננס אין יותר הצדקה סיפורית בכלל. אולי חוץ מלבן של פייד ראותה, אבל גם הוא אולי. זה כבר יותר מדי... כן, יותר מדי רחוק. אני חושב שהוא גם, וילנוב הראה איזושהי רתיעה מלעשות קפיצות זמן או שטיקים כאלה, סיפורים. הסיפור הוא הרבה יותר ליניארי, הרבה יותר פשוט. מצד שני, אני יודע שלפי מה שהבנתי, הספר, דיון מסאיה מתרחש כאילו יחסית הרבה זמן אחרי... כן, 20 או 30 שנה, משהו כזה. זה לא מה שאני רוצה לראות. לא. אני לא רוצה לראות. לא, אני גם לא יודע איך קהלים יקבלו כזאת קפיצת זמן, כאילו פתאום. הבנתי שיותר דומה לחלק הראשון, כאילו, מבחינת הספר שלו. נכון. שזה לא מה שאני רוצה לראות בכלל. שוב, אתה מוצא דרך... לקשר ביניהם, להשאיר את הרוח של הספר, כי וילנוב כן עשה מאמצים כבירים להשאיר את רוח הספר במה שהוא עושה, גם אם לא כל ההחלטות היו בדיוק כמו שכל הבוק נרדס, כאילו... הבוק נרדס לא מעניינים אותי. אנחנו כאן עם פילם נרדס. כן, אנחנו פילם נרדס פה. אז כן, זה מה שהייתי רוצה לראות. הייתי רוצה לראות אותו חוזר למצפון שלו, משהו כזה. צ'אני באמת צריכה לשחק כלי עלילתי מאוד גדול בסרט השלישי, מאוד הייתי רוצה לראות את כזאת. לא יודע אם בהכרח כנקודת המבט שלה, אבל כן מה שדיברנו על זה גם פה בהמשך. קונסטרקט בינה לבין פלורנס פיו. אני מאוד רוצה לראות את זה בהמשך, ואני רוצה... גרל פייט! כן. אבל גרל פייט מחשבתי ופילוסופי יותר, ולא... פילוסופי, כן, לגמרי. בלי משיכות שיער. כן, כן, לא. וג'לי. וכן הייתי רוצה לסגור את התהליך של פול באופן סופי. או שהוא ימות, או שהוא יהיה קיסר. זה מה שאני רוצה לראות. בפועל. שם אני רוצה שהסרט יסתיים. או שהוא יהיה קיסר וימות. כן, בסדר. שם אני רוצה שהסרט יסתיים. וכאילו, אם הוא יהיה קיסר מבחינתי שיהפוך את ארקיס כאילו, אני רוצה שיהיה מסר שהסרט יתחייב אליו, שזה או, לא יודע, המשיח צדק, תקרא לזה ככה, ובסופו של דבר יבוא המשיח, ואז כזה הופך את ארקיס לגן עדן, שבסופו של דבר מה שהוא אומר שהוא רוצה לעשות, או שהם אומרים כזה, כנראה מה שהם התמקדו ביותר, שדת זה חרטה ברטה וזה, ואו שהוא יהיה קיסר ובסוף החליט שהוא משאיר את זה בשביל הספייס, או שהוא בפועל ימות, ואז כאילו הוא לא יהיה משיח בכלל. יכול. זה מה שאני רוצה לראות. We do not know. מעניין אותי מאוד לראות איך יציגו את הבתים האחרים. אני לא יודע עליהם כלום, כאילו.
חוץ מזה שהם קיימים, כי לא הציגו לנו אותם אף פעם. אני לא חושב שוב, לא זוכר את מסאיה, לא זוכר את ההתפתחויות העלילתיות שם. אני לא יודע כמה אתה צריך בשלב הזה בכלל להתמקד בהם, כי אתה כאילו מנסה להחליף את הווילנס של שני הסרטים הראשונים בווילנס חדשים בשביל עוד סרט אחד. אני לא יודע אם אתה ממש... אז מי יהיה הווילן? פול. פול יהיה הווילן? אז במי לכם, כאילו? זה לא משנה. זה לא משנה. אני בעיניי. אני אומר, כי לוגית אני חושב על איך אני הייתי בונה דברים. ההתקדמות הטבעית היא כי הוא הרג את ההרקוננס, אוקיי? אין יותר הרקוננס. אין יותר הרקוננס, הקיסר נהיה נון פקטור. כן, הוא דה פקטו הקיסר כרגע. יפה. גם אם הבתים האחרים לא מקבלים אותו, הוא הקיסר. מבחינתנו כצופים הוא הקיסר, הוא הכוח. עכשיו, אז אתה יוצר עכשיו סרט שלישי, ואתה מכניס מישהו שכמעט בהכרח יהיה וילן לסרט אחד, איך אתה הופך אותו ליותר גדול ויותר מאיים מהקיסר או מההרקוננס באותו פרק זמן, שלקח 2 סרטים לפתח את הקיסר ואת ההרקוננס. אוקיי, אני חושב שאני מבין את הבא, אבל כן חשוב להגיד שאני חושב שאם הולכים לכיוון הזה של פול הוא המיין וילן של הסיפור הזה בגדול, אז כן צריך לעשות, אני לא רוצה שהסרט יתחיל ככה. כלומר, אני לא רוצה שהסרט יתחיל כזה שפול... לא, זה יהיה התפתחות, המשך של ההתפתחות. ופה ההתפתחות פה, אם פה אמרנו שכזה, האנשים יצאו מתוך הסרט ואמרו, ההתפתחות של פול מהירה מדי בחלק מהמקרים, וחדה מדי בחלק מהמקרים, וזה תהליך מאוד מהיר, ולא, כל השהות שלו, כאילו כל המלא קטעים שם לא בהכרח עשויים הכי טוב. פה זה לא, בסרט השלישי זה לא יכול לקרות. אם המסר, כאילו אם בסופו שאתה רוצים להגיד, פול הוא הווילן הגדול של האירוע הזה. אבל אני חושב שזה כבר משהו, אגב, שהרבה יותר קל לעשות, מבחינת צופה ממוצע, הרבה יותר קל להבין. כי ברגע שאתה מתחיל להראות, ויסלח לי ג'ורג' לוקאס, את הנטייה לדארק סייד, הרבה יותר... אוקיי, הרבה יותר קל לאנשים לקבל את הקפיצה בין דארת ויידר לאמפרר פלפטין, מאשר קל להם לקבל את הקפיצה מאנקין לדארת ויידר. זאת אומרת, קשה לאנשים לראות איך גוד גאי, או מישהו שהיה תמים, נהיה בד גאי, מאשר להיות מבד גאי לווילן. אוקיי. ועכשיו פול הוא באמת בד גאי לגמרי. הוא בד גאי. הוא הולך למלחמת דת שאנחנו כצופים יודעים ומבינים שאין לה הצדקה. אין לה הצדקה. כי המטרה הראשונית והיחידה שלו כביכול הייתה לשחרר את אראקיס. והוא השיג את זה. נכון. והוא ממשיך הלאה. כי הוא פאקינג מדמן עכשיו, הוא תאב בצע, הוא רוצה כוח, הוא רוצה שליטה, הוא רוצה להבטיח את השלום של אראקיס לכל... לא! הוא יוצא למלחמה. נכון. אז אני חושב שלנסות לפתח מישהו שיעלה מולו, הוא לעולם לא יהיה יותר רע מהרע שכבר יש לך. אני מבין, זה פשוט עניין יחסית מאוד מעניין. כן הייתי רוצה נגיעה בבתים האחרים. סבבה, בתור איזשהו... אובסטקל, חלק מהמסעות כיבוש שלו, שאתה עושה באיזה מונטאז' קטן כזה של... אתה יודע, כמו מה-MCU, עם אותיות גדולות כאלה על המסך, ועובר לפה, אבל לא יותר מדי. כאילו, טק, טק, אוקיי, כבשנו עוד 2 עולמות, עכשיו בוא נחזור לעיקר של הסיפור. כן, פשוט נורא מעניין אותי לאן ייקחו את זה בפועל, ואיך זה ייגמר בסוף. לא יודע. שנייה, אני אוציא את האייטבול שלי. אוקיי. ועוד מה שאני רוצה להגיד זה שאני כן רוצה זה טרילוגיה. זאת חד משמעית. כן. זה טרילוגיה. אני לא רוצה עוד קווים תוך. אני רוצה שהסיפור ייגמר. נקודה. אני לא רוצה להרגיש שמשאירים לי... יש ספרים אחרים. לא, ברור לי שיש, אבל בפועל זה לא הספרים, והספרים גם האחרים הם מאוד, לפי מה שאני מבין, בעייתיים, כי הבן שלו התחלף, לא משנה, יש המון בלגן סביב הספרים. המון מקומות שאתה יכול לקחת את זה. המון מקומות שאתה יכול לקחת את זה. הבעיה היא... שוב, ופה אנחנו נכנסים כבר לדיון הרבה יותר תיאורטי ותיאולוגי לגבי הגרידיות של אולפנים בימינו, ואיך הם לא ישחררו לעולם את המותג הזה, אם הם יחשבו שיש להם עוד $1 אחד לחלוב ממנו. לא יודע.
אז גם אם לא לסגור את דיון כזה לסגור את הסיפור של פול ושל צ'אני, ולסגור את הדמויות האלה ולא לגעת בהן. אתה רוצה לעשות עוד דמויות, עוד דמות של בנות הגישרית? כמו שעשו עם שר הטבעות שדיברנו על זה, על השפעה, כאילו, אתה רוצה, קח את ההוביט, קח עם איזה 2 דמויות ככה מוכרות לאנשים, תשים אותם בהתחלה, ואז קח את הסיפור למקום אחר, סבבה. אין לי בעיה עם זה בכלל. אני רוצה שהדמויות האלה והסיפור שלהן יישארו שלמות. זה המבחן האמיתי של הסרט השלישי. כן, תשמע, כי אני אגיד לך מה, וזה אפשר לקרוא לזה נקודת סיום טבעית. אוקיי. בהנחה שהסרט השלישי יהיה לפחות ברמה של הראשון והשני, אם לא יעלה עליהם. איפה אתה שם את חולית ב-Hall of Fame? וואו, זו שאלה ממש טובה. גבוה. אוקיי, נבודד את זה יותר גבוה. ב-Hall of Fame של סרטי סייפיי. מאוד גבוה. כנראה בטופ 3. טופ 3, כאילו, כמעט ללא ספק. כן. כאילו, שוב, זה נורא. יש פה את האספקט הקריטי פה, אני חושב מבחינתי, בתור מי שראה בקולנוע, נגיד, וחווה את שר הטבעות, התחושה של היציאה מ-Return of the King, היא תחושה של, וואו, אני לא מאמין שראיתי את זה, שזה נגמר, שזה כאילו, אני נפרד מהעולם הזה עכשיו. אני יכול להקביל את זה לחצי, לתחושה שיצאתי ממנה מאנד גיים, שאומנם ידעתי שעומד להיות הצורך שלהם סביב זה, אבל חלס, נגמר איירון מן בפחות, נגמר הסגת שאני, אני זוכר, יצאתי אחר כך, אני לא מאמין שראיתי את זה, כן, לא מאמין שראיתי את זה, ישבתי וכאילו הייתי בהלם שבוע אחר כך. כן, אז הפייז, 3 פייזים הראשונים של ה-MCU, היו 12 שנה. נכון. פה זה 9. לא, קצת פחות. 2008 התחיל. לא, אני מדבר על חולית, כאילו, 21 עד... חולית, אוקיי, ושר הטבעות היה 3 שנים. טק, טק, טק. כן. והתחושה של לצאת... כן. אומרים באנגלית, יש את הביטוי של to stick the landing. כן, לגמרי. אם חולית 3 sticks the landing... הוא צריך. הוא חייב. הוא חייב בשביל הזיכרון שלנו. כן. אחרת פשוט, אם הוא לא יעשה סטיק את הלנדינג, הסדרה הזאת תתברק באמצע. ושוב, זה לא שאחד ושניים לא טובים. הם מעולים. אבל אתה צריך את הסיום, אתה צריך את ה... בדיוק. כמו שדיברנו על זה מקודם, המערכה כאילו הסיבה שאני חושב שהסרט הזה הרבה יותר טוב מהסרט הראשון, זה כי המערכה השישית שלו פאקינג מטורפת. ואם הוא לא היה סטיק את הלנדינג בחלק שלו, הוא לא היה מצליח כל כך כמו שהוא מצליח. לגמרי. אז אם נרחיב את זה, נעשה קצת זום אאוט, אם הסרט השלישי לא צריך לעשות את זה שהוא המערכה השלישית, זה יהיה חבל. זה יהיה חבל. זה יהיה חבל, וזה ייתן לנו זיכרון מאוד טוב, אבל מצומצם. מצומצם, כן. זה לא הדברים שחיים לדברי הימים. זה יכול להיות, זה עדיין לא שם. לא. אבל אם השלישי כן ינחת, אנחנו מסתכלים בו על דברים של כאילו, אני גדלתי על סטאר וורס, הילדים שלי יגדלו על דיון. כן, כנראה שכן. יהיה מעניין להקליט פה עוד 3-4 שנים. למה? למה לא מחר? אשכרה. טוב, רשף, היה מאוד מעניין. כן. נהניתי מאוד. אל תשכחו לעקוב אחרינו ביוטיוב ובפייסבוק, ואחרי סינמהוליק גם בפייסבוק. גם בפייסבוק. וזהו, נתראה בסרטון הבא של קומיקון. ביי ביי!